אפשר להתחיל. אז ככה, אז מה היה לנו? אני הסכמתי לכל הרעיון הזה, כי אני מרגיש שבמלחמת, בכלל, כיף לי לספר, אבל אני מרגיש שבמלחמת יום כיפור, יש קטע שהשתתפתי בו, ובשם מספר אנשים שלא שרדו את המלחמה הזו, מספר לא קטן, והקטע שלנו לא סופר, פשוט לא סופר. ולמעשה, אני אספר על יותר דברים, אבל בעיקרון, כל ההסכמה שלי לפגישה הזאת, שאני סוחב את הנטל של המלחמה עליי 50 שנה עד היום, ולא רציתי לפתוח אותו, בא כדי לעשות צדק עם היחידה שלנו, או המלחמה שהשתתפתי בה, ולא, לדעתי, לא דוברה כמעט בשום מקום עד היום. אז זהו, זה למה אני פה. בדיוק. אז ככה, אני יעקב פרלשטיין, נולדתי בלודג' בשנת 1947, ההורים שלי שניהם שורדי שואה, ניצולי מחנות, היו בגטו וילנה ובמחנות השמדה, כל המלחמה מההתחלה ועד סופה, והם למעשה מהניצולים הבודדים של גטו וילנה, שנפגשו בסוף מלחמת העולם השנייה בגטו, התחתנו, ואני נולדתי בשנת 47. מווילנה הם עברו לפולניה, אני נולדתי בלודג', וכמו שאמרתי, בשנת 47, והיינו שם 3 שנים עד 1950. ב-1950 עלינו לארץ. ברכבת מלודג', פולניה, דרך צ'כוסלובקיה, אוסטריה, איטליה, הגענו לוונציה, ומוונציה ביוני 1950 עלינו באונייה גלילה לישראל חיפה. בחיפה הגענו ישר למעברה, ככה אפרופו הדיבורים של היום, אנחנו האליטות, הגענו למעברה, ובהתחלה חיינו בשער עלייה, אני ממש כבר, נדמה לי שאני כבר מתחיל לזכור, הייתי בן 3, בצריפים גדולים, זה היה כסרקטין של הצבא הבריטי, ובין המשפחות הפרידו בסדינים שתלו בתוך הברקה הגדולה הזאת, ובתוך המבנה הענק הזה, ואחרי זה קיבלנו שדרוג ועברנו למעברת בת גלים, בית עולים, ושם חיינו בצריף עוד איזה 2-3, עוד פעם מחנה בריטי ישן עזוב, ששירותים ומטבח ומים זורמים לא היו שם, היינו אוכלים ממסטינגים כמו בצבא, שם נולד גם אחי בשנת 51, ואחר כך עברנו לקריית חיים, כבר גרנו סוף סוף במבנה אבן, ועד כיתה ד' היינו שם, ומשם לקריית אליעזר בחיפה, ולמדתי בבית ספר דרור, אחר כך עברתי תיכון, עשיתי בבית ספר ריאלי בחיפה, ומשם פשוט התגייסתי לחטיבה 7, ישר. אז עוד לא שאלו אותי, לא יודע, לא זוכר, לא היה קצין מיון, לא כלום, הגעתי לבסיס, נתנו לנו נעליים גבוהות, שמו אותנו במסעית, ואפילו לא ידעתי לאיזה חיל אני שייך. אמיתי, זה דבר שאפילו בזמני עוד לא היה. והנחיתו אותנו בחסה, וככה ידעתי שאני בגדוד 82 של חטיבה 7 בשנת 65, אוגוסט 65. דרך אגב, אמא שלי, למה ההורים שלי עלו לארץ? למה הם עלו? ראשית, עוד בווילנה הם למדו בגימנסיה עברית, והם דיברו טוב עברית כבר בחוץ לארץ,
ולמעשה הם, בפולניה, בגיל קטן, אני לא יודע מזה, אבל זה מה שהם סיפרו לי, כבר סבלנו מאנטישמיות. תמיד קראו לי ואמרו, הילד היהודי הקטן שלך, בפולנית כמובן, והם החליטו שאירופה זה מקום של מלחמות, ורק נהרגים שם אנשים, והם יעלו לארץ ישראל, שם זה מדבר, שם זה שקט, זה הארץ המובטחת, שם יוכלו לגדל את הילד שלהם בשקט בלי מלחמות. אז זה הסיבה שהגענו לארץ. והנה אני בשנת 65 בגדוד 82. אמא שלי בתור, אמי הגנרלית, ניצולת שואה פר אקסלנס, כאילו לא החמיצה גם היא וגם אבא שלי, שום קטע במחנות הם לא החמיצו, לאורך כל השנים, כמו שמדגישים להגיד, מ-39 ועד 45. אז ההורים שלי ממש נכנסו, בעיקר אמא שלי, לתזזית. איך זה שאני אתגייס לצבא, ויחידה קרבית, וזה העלה להם את כל הזיכרונות, ולמה הם דווקא באו לארץ כדי לא לעשות את זה. היא הגיעה בשעתו, כשאני הייתי בטירונות בשריון, בחסה, היא הגיעה עד לראש אכ"א, אלוף, לא זוכר את השם שלו, ברמת גן. ודיברה איתו שגייסו את הבן שלה והיא ממחנות והיא לא תשרוד את זה וככה וככה. היא לא ידעתי מזה, היא ידעה שלא הייתי מאפשר לה לעשות את זה. אחר כך היא סיפרה לי על כל הרעיונות, לא על הרעיונות, על כל הרעיונות בדרך עד שהגיעה לראש אכ"א וזה לא עזר לה. ומאז אני בשריון. ועשיתי טירונות בחסה, אחר כך מקצועות שריון בג'וליס. על איזה סוג טנק? גדוד 82, זה היה שוט, מנוע מטאור בנזין. בגלל שבהמשך אני גם, ככה יש לי נטייה טכנית מכנית, גם בהמשך למדתי הנדסת מכונות, אז כבר מאז, איך אמר לי פעם חבר אחד בשם וגמן, אני שונא את השריון, אבל אני אוהב טנקים. אז אני כמעט יכול, והיה קצין איתי במלחמת ששת הימים, משדות ים. אז אני יכול כמעט להגיד מה שהוא אמר. לא אהבתי את הצבא, אבל אהבתי את הטנקים. ובחטיבה 7 הייתה, גם של גורודיש, אני די ידוע, הייתה משמעת ברזל מטורפת. על כפתור חסר, בחולצה אנשים ישבו 7 ימים במעצר, בצוהר, לא יודע איך זה נקרא, ונשפטו ל7 ימים מעצר, על כפתור חסר, אמיתי, אמיתי, אמיתי. היה עוד יותר חמור, אבל אני אגיד, אם הכפתורים היו תפורים X בצורת קרוס, כפתור שנפל, וזה היה, אתה לא יודע, אני יודע, הכפתורים היו צריכים להיות תפורים, יש 4 חורים בשתי שורות מקבילות בחולצה. על זה אנשים נשפטו, על זה אנשים לא יצאו לחופשת שבת. איך אומרים היום בטלוויזיה? כל הסטנדאפיסטים, אמיתי. אז בכזו יחידה קשוחה מבחינת משמעת, שגורודיש המח"ט, בהתחלה צ'יץ' היה המח"ט, אחר כך גורודיש, וכולם אמרו, איך זה קשה, מה הבעיה, ואיך אתה חי שם בחטיבה הזאת? ואני אומר, אחרי שאני גמרתי בבית ספר ריאלי, והייתה שם משמעת ברזל, שמורים ערבו בשיחים לתלמידים שהבריזו משיעורים, שהיינו מקבלים עונש להתייצב כל השבוע בשעת 0 בבית בירם, בקצה העולם, שהייתי צריך לנסוע משם לא בהסעה, זה היה ב3 אוטובוסים מקריית אליעזר לבית בירם. אז אחרי בית ספר ריאלי, חטיבה 7 היה בשבילי משחק ילדים. וככה למדתי, הייתי נהג טנק, גם היית נהג טנק. הנהגים, בשביל להיות נהג טנק בימינו, בחרו קודם כל את הבריונים, את החזקים. כי להחליף הילוך היה צריך ללחוץ עם הידיים על ברך שמאל כדי ללחוץ את הקלאץ' עד הסוף, ואז עם 2 ידיים להחליף את ההילוך. ובין אנשי הצריח את המתאימים בחרו להיות תותחנים ואת האחרים לטענים קשרים. אבל קודם כל, הז'לובים
לקחו אותם להיות נהגים, לא משנה מה רמת האינטליגנציה שלהם. אז ככה הייתי ז'לוב ונהג, וזה רק בשבילך אני מספר. כי שם גם הנהג היה צריך להרים פלטות מנוע שהיו קלות, אבל פלטות תמסורות ששקלו 100 טון וכך הלאה וכך הלאה. ואחר כך התקדמתי, המשכתי במסלול. הלכת ישר לקורס מט"קים? לא, למדתי, הייתי נהג טנק בג'וליס, ואחרי זה ירדנו, אז קראו לזה שדה, אחר כך קראו לזה צמ"פ, צוות הזה. בימינו קראו לזה שדה. אז הלכנו לשדה ברביבים, וברביבים ישנו באוהלי צוות, כלומר, מי שלא מבין, זה למעשה אוהל סיירים. ישנו למעשה באוהל סיירים 3 חודשים בחורף במדבר. הטמפרטורות ירדו שם גם ל0 מעלות בחורף. ושכבת גריז ושחור באצבעות נשאר לי, אני עוד פעם אמיתי, עד שנה אחרי השחרור, זה נכנס מתחת לאור, אני בטוח שאתה יודע על מה אתה מדבר. בתוך האוזניים, באף, בתוך העיניים, בכל החריצים, השחור של השדה. ידיים היינו משמנים לרכך את הפצעים של החורף והקור בשמן מכונות, בשמן של הטנק. אחרי שהיינו צריכים לשטוף מקלעים בדלק נקי בלילה ב3-4 מעלות, שהידיים היו מתפוצצות מההתייבשות של זה. וככה, טוב, אבל זה סיפור שכל טנקיסט מכיר, זה לא מיוחד לי ואני יודע שאני פה מעריך. אחר כך הלכתי לקורס מט"קים בג'וליס, והייתי מפקד, גמרתי קורס מט"קים, אבל אז לא נשארתי להיות מפקד טנק, אלא ישר נשלחתי לקורס קצינים. והיינו קבוצה שהלכה יחד. קורס קצינים עשינו אז בסירקין, באוקטובר, ספטמבר 66 התחיל הקורס קצינים, סיימנו אותו, או אפילו קצת קודם, לא משנה, זה היה 3 חודשים קציני אגם, מה שנקרא. בעיקר חיר. שם עשינו חיר, אבל היינו עם אנשים של הנדסה, מודיעין קרבי וטנקיסטים, היינו שם. וסיימנו את קורס קצינים, סיימנו בד 1, ומשם המשכתי לקק"ש, קורס קציני שריון בג'וליס, איפה שהיו הקורסים של השריון. וגמרתי בתור סג"ם, ואנשים הוצבו לכל מיני תפקידי הדרכה, ואני למעשה, אתה יודע, כמו ההורים שלי בגטו, שהם היו מהיום הראשון עד האחרון בגטו, לא היו ג'ובניקים יום אחד, אז היו כאלה שנשלחו להדרכה, יותר מוצלחים אולי אפילו, הדרכה בקורס מט"קים, הדרכה בקורס קצינים, כל מיני תפקידים. אני ישר נכנסתי להיות מ"מ בשדה ברביבים. וגדוד 82 שקודם היה בחסה, שהיו שם גם מבנים, כל הגדוד, אני חושב אפילו מהמג"ד עד אחרון החיילים, ישנו באוהלים. מה אמרו ההורים במסדר סיום של קורס קצינים? בא לי לבכות. אמא שלי קיבלה את זה אחרי המלחמות. וואלה, זה קשה. ואבא שלי לא יכול לדבר. כך אוויר, אנחנו לא צריכים... בקיצור, אחרי כל המלחמות ואחרי כל הגטו, סוף סוף יש לו בן קצין בצה"ל. זאת אומרת, זה התגשמות החלום. סירבו להודות בזה כל החיים. לא דיברו על הגטאות בבית.
אבל אז זה פרץ ממנו. חוזרים לרביבים, גדוד 82. יותר טוב כך. אז זהו, אז כן, אז יש מה שנקרא שדה, שזה תקופה של חודשיים-שלושה. קיבלנו חיילים במצב שאנחנו, יש שדה אחרי טירונות, שעושים את האימון הראשון שלהם, לומדים מה זה טנק, מה שנקרא צמ"פ, והייתי ממ"מ בצמ"פ, וגמרתי קורס אחד של 3 חודשים, והתחלתי קורס שני של עוד 3 חודשים, ובאמצע הקורס השני פרצה מלחמת 6 הימים. אז אנחנו למעשה העבירו אותנו, נסענו עם הטנקים על זחלים, וזה גם טנקים, אתה יודע, מטאור, עם מנועים בריטיים משנת רפפו. מנוע של מטוס. מטאור, המנוע קראו מטאור. כן, אבל זה היה מנוע של מטוס. כן, אם אני זוכר נכון, זה היה מנוע של 620 כוח סוס, אבל זה בסריטה אחרת שלי. מתוך אימון שהיינו יוצאים 14 טנקים, פלוגה הייתה 14 טנקים, לסוף האימון בממוצע היו מגיעים 3-4 טנקים. הרוב נתקעו בדרך, ולאט לאט למדנו לטפל בהם ולהשתלט על התקלות שלהם, בין אם זה אנחנו, ואם לא, אז חוליה טכנית, דרג א', דרג ב', היו נוסעים אחרינו, מתקנים, ומזרימים אותם בחזרה. אז ככה גם הגענו לצאלים, ובתקופת הכוננות הידועה למעשה שהתחילה ביום העצמאות בשנת 67, נסענו מרביבים לאזור צאלים, גבולות, וביום שפרצה המלחמה, יש לי פה אפילו פתאום את דף היום של אלוף הפיקוד, הסיסמה הייתה סדין אדום נדמה לי. אמרו סדין אדום, קפצנו על הטנקים ונכנסנו ונלחמנו, נלחמתי במסגרת גדוד 82, המג"ד היה גבי אמיר, חטיבה 7, שהמח"ט היה גורודיש, ונכנסנו דרך ח'אן יונס, ועברנו את כל הנחת של המלחמה. ואני חושב, עוד פעם ההורים שלי, שבדיוק באו לארץ כדי שלא יהיו, כי בישראל אין יותר מלחמות, אז אני בכוח הפורץ של חטיבה 7 במלחמת 6 הימים. למעשה קראנו לעצמנו, הרבה אנשים השתתפו במלחמת 6 הימים, אבל בחזית האמיתית, אלה שרואים, בטנקים זה לא את הלבן של העיניים, את הלבן של העיניים של הטנק ממול, זה בודדים מאוד. ואנחנו היינו למעשה כל הזמן במלחמה הזאת, גם ידוע בספרות, קצה שפיץ חוד החנית, קראנו לזה, ממש קו ראשון ביותר. אז נכנסנו ככה לח'אן יונס. אתה זוכר אם הקרבות היו קשים? המלחמה הייתה מלחמה קלה, במרכאות. זו הייתה מלחמה תופת מבחינתנו. ח'אן יונס עוד עברנו בסדר, אבל אחר כך הגענו לרפיח, לצומת רפיח, לג'ירדי. שם היו קרבות מטורפים, פצועים, טנקים שרופים, בצומת רפיח. אני אפילו לא מאמין, אני עשיתי דברים שנדמה לי שעשיתי אותם בחלום. בצומת רפיח לא נסענו על הכביש, חתכנו במקביל שם בשטח, עלינו עם הטנק על מוקש. והטנק פרס זחל, ותוך כדי מלחמה, ותוך כדי ירי, וואלה, הדיבור מזכיר לי. החלפנו, לטנק יש מקדימה 6 חוליות רזרביות, 3 ו3. אז החלפתי
6 חוליות רזרביות, זה בערך מה שלך, אולי 5, עשינו את ההתאמה, בתוך השדה מוקשים, כאשר אנחנו עובדים רק מקדימה ומאחורה, כדי לא ידענו איזה מוקשים יש מסביב. הולכים על הקולי של הטנק, עולים על הטנק מלמעלה, יורדים למטה לחלק הקדמי. כי פה מותחים את הזחל, ופה יש הגמל, צריך להעלות את הזחל על הגלגל, מניע מאחורה. בקיצור, צריך לעבוד לאורך הטנק, אתה יודע מה, שעה, שעתיים, תיקנו את זה והמשכנו במלחמה. בתוך, תחת אש. ואז היה צומת רפיח, היה ג'ירדי, אל-עריש, אחר כך האמת כבר רצנו, אחרי אל-עריש כבר רצנו יותר מהר. אוי, היה שם עוד איזשהו שם של איפה שהיה מסדר הניצחון של חטיבה 7, שכחתי כרגע את השם. לא, זה היה בהמשך, היה לפני זה... ג'בל ליבני. כן, ג'בל ליבני וביר לחפן. אלה המקומות שעברנו דרכם. עברנו דרך ביר לחפן, ג'בל ליבני, ביר גפגפה, עד אזור אסמאעיליה שמה, עד התעלה. למעשה הגענו ממש הכי ראשונים לתעלה. מי שספג שם, או אחר כך הופיע עוד פעם בחיים שלי, עם מי שנלחמתי לצידו, והיינו למעשה מחלקת חוד חטיבתית, אורי אור. הוא היה המפקד של הסיירת. ואז מותר להגיד על צה"ל בטיפשותו, מותר לדבר, אסור לדבר. מותר מה שרוצים. מותר מה שרוצים, ואתה אחר כך עושה עם זה מה שאתה רוצה, בסדר. אבל לא ידענו את זה, זה פה לא היה באמת טיפשות או רוע. אבל ידעו שסיירת צריכה להיות לפני הכוחות, כי היא סיירת. אז שלחו את הסיירת קדימה. ואת הטנקים אחריהם. למעשה היה צריך לשלוח את הטנקים קדימה, ואת הסיירת מאחורה, כי הטנקים מסוגלים לספוג כוח אש ראשון, וסיירת זה ישר הרוגים. והיו שם הרבה נפגעים והרוגים, ואורי אור גם התגלה שם בגדולתו, וחבר טוב שלי, בן ציצור, נהרג שם. אם אני אתחיל לבכות עם כל המתים עכשיו, אז זה יהיה חבר טוב מריאלי. עוד ראיתי אותו כמה שעות קודם. ובהמשך הלחימה ארגנו מחלקה שתהיה כדי לעזור לסיירת, מחלקת חוד חטיבתית קראו לזה. אז אספו 3 טנקים, אני הייתי הממ"מ שלהם, בעצם לקחו את המחלקה שלי, ואנחנו ליווינו את הסיירת בחזית, בדרך, זה היה בעיקר באזור ביר גפגפה, מלפני עד אחרי, רפידים, מה שנקרא. והיינו חיפוי לסיירת, ירינו שם, פגענו בטנקים, ברכבים, אני מתייחס לזה כאילו כבר שגרה, אבל זה כבר הייתה מלחמה יותר דלילה, לעומת המכת אש שקיבלנו בצומת רפיח, בג'ירדי ובמקומות ולפני זה. הגענו לתעלת סואץ. זה מתארך יותר מדי הסיפורים עד המלחמה. תרגיש בנוח. שוט. אז הגענו לתעלת סואץ, יומיים, לא יודע ימים, מספר ימים חגגנו על התעלה. דרך אגב, סתם, צה"ל לא חשב שיכול להגיע כל כך מהר לתעלה. והייתה בעיה עם הדרגים. היינו שמה, פעם ראשונה שהרגשתי רעב אמיתי. היינו רעבים לאוכל ולמים. הכוחות מאחורה, ההתארגנות של הדרגים, מה שנקרא, אני לא יודע, זה ביטויים משנים, לא יודע איך זה היום, לא עמדו בקצב של ההתקדמות של הטנקים. ואנחנו הגענו ומספר ימים נשארנו עם מנות קרב שעוד סחבנו איתנו מצאלים בתוך הטנקים. ושם אני הייתי מפקד הכוח הקטן שלנו, איפה שאני הייתי של המחלקה שלי. ויש תאי זיווד, אז הוצאתי כלים מהתאי זיווד והחבאתי שם את המנות קרב.
וחילקתי לחיילים כל פעם, לא מציאות, איך קראו לה? קרקרים. קרקרים. חילקתי לכל אחד קרקר, ואני הייתי האיש הרשע, והחבאתי שם את המים, וקיבלו כמה שלוקים. זה אנקדוטה, אבל באותו רגע, אתה לא יודע כמה זמן זה ימשיך. אולי אתה באל על המים, אולי לא יגיעו לך לעולם. כשזה איננו, אתה לא יודע אם זה בעוד יומיים יבוא. אז לא היו מבטיחים הבטחות כמו היום. אז אם לא ידעו, לא אמרו. אבל בכל אופן היה לנו שם כיף והתפרס, וזה היה ככה ממש הורדת לחץ של אחרי המלחמה. האמת עוד שלא ידענו עוד מכל ההרוגים ומכל הפצועים, וזה גם היה עוד חלק מהכיף, שאחר כך התחלנו להתעמת עם התוצאות של המלחמה. דרך אגב, בטנקים זה חשוב לדעת. זה לא כמו בסרטים, או אני מניח בחי"ר, או במטוסים אפילו, שאתה רואה שמישהו נפגע, אתה רואה דם, אתה בעצם רואה את שני טנקים משמאלך מימינך, זה מה שאתה רואה מבחינת טנקים, אתה לא רואה. אתה רואה אויב מחזית שיורה עליך, אתה רואה רשף ודברים כאלה, אבל את המ"פ שלי אני לא רואה, ופתאום אתה שומע שקט. אז אתה לא יודע אם מתנתק לו החוט של המיקרופון, או שכל הטנקים הצוות נשרף. זה עם הזמן למדתי בחושים, רגע, למה הם שקטים? למה הם לא מדברים? מה הם? פתחו גזייה לעשות קפה? כאילו, אז במלחמת ששת הימים הייתה עדיין הנאיביות הזו של חוסר ההבנה. במלחמת יום כיפור, כל שקט כזה כבר הכניס אותי לחרדה. כבר היה לא טוב. כבר יהיה... סיום השירות הצבאי. מאחרי ששת הימים. אז זה היה ששת הימים, ואחר כך היה גם עוד סיפור שהיה לנו מספר ימי קרבות מול המצרים, בניסיון לקבוע בעלות על התעלה, כאילו שהתעלה תהיה שייכת לצד הישראלי. זה נגמר, הייתי אומר, בתיקו, והטנקים של ישראל מצד אחד של התעלה, הטנקים המצרים בצד השני, ובתעלה אף אחד לא נסע, לא הישראלים ולא המצרים. חזרנו אחר כך לביר גפגפה, התארגנו שם. דרך אגב, זו התקופה, אנקדוטה אישית, בתקופת מלחמת ששת הימים, קצת לפני זה, הכרתי מי שהייתה סמלת צעד של הגדוד, או מש"קיתה, שהיום אשתי. חלק מהסיפור, אין מה לעשות, זהו. היה יכול להיות יותר גרוע. מקיבוץ כפר בלום. מקיבוץ כפר בלום, כמובן. כן, ובחתונה שלנו בכפר בלום, מישהו שם, בטוב ליבו ביין, צעק, איך נתתם לפרח כזה לעזוב את הקיבוץ? אף אחד מהקיבוץ לא היה יכול לתפוס אותה? הייתה מוכרחה להתחתן עם הפולני הזה מחיפה? פקט. טוב. אז זהו. אז ביר גפגפה חזרנו לתל אביב, חניון השריון באוקטובר 67, תהלוכות ניצחון, וזה חשוב להגיד את זה, כי האופוריה שהייתה אחרי מלחמת ששת הימים, שאני הייתי חלק ממנה, כי זו המלחמה שאני הכרתי, למרות שאנחנו היינו גם מאלה שנפגעו ישירות, אז האופוריה הזאת של ששת הימים, שילמנו עליה במלחמת יום כיפור. וגם טעויות טקטיות שחשבו שזה משנת לחימה סדורה, ואני אקדים את המאוחר, שבמלחמת יום כיפור היינו זקוקים לסיירת, שתיסע לפנינו, שתראה לנו את המקומות, שיתורו, לא ילחמו מול הכוחות הראשונים, אלא נבין לאיפה צריך להתקדם. אז הסיקו את המסקנות של מלחמת ששת הימים כנראה, והסיירת נסעה מאחורינו.
חבר'ה נהדרים, אחד, והם רצו, אבל הם היו אלה שהביאו לנו את המזון ואת הידיעות ופגשו אותנו בערבים, אבל לא הראו לנו את הדרך, או לא הראו לנו איפה האויב. וזה חלק ממה ששילמנו עליו במלחמת יום כיפור, גם בגלל הדוקטרינה הזאת. מתי השתחררת? גמרתי את השירות הצבאי אחרי כיכר המדינה ברמת הגולן היינו בתל אבו נידה עם הטנקים, אחר כך היינו באלקה, בנפח, גדוד 82 ישב שם, ולמעשה עוד היינו איזה 3/4 שנה ברמת הגולן, וזה גם חשוב להמשך, כי כשהגענו למלחמת, זה כבר בהקשר של יום כיפור, מקומות שאני מבחינתי היינו 9 חודשים ברמת הגולן, מאחרי 6 הימים עד השחרור שלי. אפילו, כן, 19 חודשים. והכרנו שם באזור נפח ושנייה, ציר הנפט, אלקה, אבו נידה, בנטל, הר בנטל, מסעדה, כל המקומות האלה ישבנו שם עם הטנקים, היינו יורדים איתה עם הטנקים לכנרת, ויורים בעמק הירדן כשהיה ספטמבר השחור, מאזור בית יוסף, ירדנה, שם גם ניהלנו מלחמות רציניות. הכרת את רמת הגולן. הכרתי את רמת הגולן, והגענו, טוב שאתה מחזיר אותי, והגענו ליום, וביום כיפור חלק מהמכה שקיבלנו, גם פיזית וגם נפשית, שמקומות שרק אתמול, שלשום, הסתובבנו בפיקניקים או בצבא, נוסעים עם ג'יפ מפה לשם, פתאום, אתה חושב שאתה יכול לנסוע פה, נסענו עם תותחים על הסיפון, לא הזהירו אותנו, לא ידענו איפה הסורים, ופתאום שאתה נוסע בתנועה מנהלתית עם תותח קשור על הדורגל, יורים עליך. זה שוק תרתי. אתה גם נפגע נפשית וגם נפגע פיזית. המעבר למילואים. בשנת 68 השתחררתי, עד 73 עברתי לבאר שבע, למדתי הנדסת מכונות, עשיתי תואר ראשון בהנדסת מכונות, לפני המלחמה, כבר בין שנתיים לפני המלחמה, ב-71 התחתנתי, ב-72 נולד בן ראשון שלי, וממש ב-73 לפני המלחמה בקיץ סיימתי תואר ראשון בהנדסת מכונות, נרשמתי להיות אסיסטנט לתואר שני, וממש עמדה שנת הלימודים להתחיל לתואר שני, הגיע 6 באוקטובר יום כיפור. אני חוזר קצת, באיזה יחידה הוצבת? מבחינת צבא, הוצבתי למעשה לחטיבה, לא, מההתחלה, 179, הם היו בקורדני, והיינו עושים, היו לנו מילואים, היינו עושים גם בצורה של אימונים, שהיינו מתאמנים עם הטנקים באזורי האימונים בנגב, וגם, אולי גם ברמת הגולן, אני כבר לא זוכר, וגם תעסוקה מבצעית, שהחזקנו קו לאורך הירדן, הייתי מפקד מוצב, פעם באזור יריחו, פעם במצפה שלם, כל מיני כאלה תעסוקות מבצעיות. את ההסבה לשוט קל, אתה זוכר? כן. את ההסבה לשוט קל, זה כשהתגייס, ההסבה לשוט קל עוד לא התחילה. ההסבה לשוט קל הייתה כשקיבלתי את הטנק למלחמת יום כיפור. זו הייתה הפגישה הראשונה שלי איתו. זהו. עכשיו, ביום כיפור, איפה היית שפרצה המלחמה? ביום כיפור בבוקר ראינו רחש מחש בחש, ואני כל פעם חוזר, אני מצטער למחנות ריכוז. איפה הייתם אז? בחיפה? היינו בבאר שבע,
למדתי באוניברסיטת בן גוריון ועמדתי להמשיך ללמוד שם. היה לי בן שנה, ואשתי רבקה, מכפר בלום, בהיריון עם הילד השני בחודש התשיעי. בשעה 12 בצהריים, אמא שלי, מהאינסטינקטים שלה, מתקשרת ואומרת, יעקב, זזות פה הרבה מכוניות, משהו לא טוב. אם זזות מכוניות צבאיות, בטוח יבואו לקחת אותך. תארוז מזוודה, שים בתוכה דברים, ותברח מהבית איפשהו למדבר שלא ימצאו אותך. אמיתי. אלוף אקה, תברח שלא ימצאו אותך. טוב, בשבילי זה היה מספיק כדי להתקשר ליחידה ולשאול מה קורה, מתי אני מתגייס. אז בלגן לא ענו, אבל איכשהו הגיע, אני מצאתי את זה כאן, איכשהו מצאתי, קיבלתי בשעה 2 בצהריים, ממש כשהייתה הסירנה, הגיע, או אתה יודע מה, אולי שעתיים קודם, הגיע שליח עם צו גיוס חירום מיידי. לבוא לאיזשהו בית ספר, להתייצב שם, לחכות להסעות, ואני, ככה עוד חשבתי אז, לקחתי את אשתי, היא ליוותה אותי, גרנו לא רחוק ביציאה מהעיר, לטרמפיאדה, ואז עצרו לטרמפים, אז לא הייתה בעיה, ולקחתי טרמפ צפונה. הגעתי, ואני זוכר עוד בתחנת טרמפים, רבקה עם הילד בן שנה על הידיים, בוכה, עם בטן חודש תשיעי, ושלום, ואני אומר לעצמי, שלום אחרון. הבנת בעצם שזה לא טוב. שזה לא טוב. הבנתי שזה לא טוב. עכשיו, גם לא חיכית להסעות בעצם, אתה פשוט... לא, איפה בהסעות, ועד שאוספים, ועד שנוסעים, ומגייסים את כולם, כולל את הדרגים, לא שאני יורד ממישהו, אבל אנחנו קו ראשון, אנחנו צריכים להיות ראשונים. למעשה, הגענו לאיזושהי נקודת ריכוז כזאת, נדמה לי איפשהו בתל השומר, או צריפין, עלינו מהר, קודם כל לקחו את הלוחמים, ודבר ראשון, הייתי יותר מדייק, את הטנקיסטים. כל מי שטנקיסט, לא משנה איזה דרגה, איזה תפקיד, לאוטובוס, ואוטובוס של טנקיסטים לפילון. שם היו הימ"חים שלנו. דרך אגב, 3 ימים לפני מלחמת, זה 2 באוקטובר או 3, משהו כזה, אולי 1 באוקטובר, קראו לנו לתרגיל כוננות מילואים. וגם נסעתי מבאר שבע לפילון, וראינו את הטנקים, וישבנו שם 20, אמרו זה רק תרגיל להירשם ולחזור, ואז השאירו אותנו לילה, ואמרו אולי יש כוננות אמיתית, ויכול להיות שלא ישחררו אתכם. ובגלל זה השאירו אותנו לילה, כשזה היה רק so called חד יומי. ונשארנו שם הלילה, ישנו על הרשתות הסוואה איפשהו, וביום, זה היה 3 או 4, שלפני המלחמה חזרתי הביתה לבאר שבע, הכוננות בוטלה, הכל בסדר, אין בעיה. ואז מה 6 באוקטובר? אבל כן התארגנתם עם הטנקים של 179 בהכנה לקראת... די ברור הכנו את הטנקים בנושא הטכני, לא בנושא המבצעי. לא נושא תחמושת, לא כיוון כוונות, לא נשק. כל הדברים האלה לא הוציאו מהמחסני נשק. רק ראינו שאלה הטנקים, אלה הימ"חים, הרשתות הסוואה היו לא על הטנקים. טנק בימ"ח עומד ערום, ריק. אבל ראינו את הטנקים וזה היה תרגול של התארגנות. והגענו ואז צוותו אותנו. ולמעשה מתברר שבפילון היו 3
לפי מיטב ידיעתי, היו שלושה גדודים של טנקים, החטיבה שלנו הייתה שם, וחטיבה 7 שהזעיקו אותה לפנינו, עלתה, אם אני מכיר את הסיפורים, במטוסים משדה תימן למחניים, לשדה מחניים, והם לקחו את הטנקים שלנו ועלו איתם לרמת הגולן. הם לקחו 2 גדודים ונשאר גדוד שלישי מבחינת האינבנטר של הטנקים. אז זה הגדוד הראשון של המילואים שקיבל טנקים, וזה היה הגדוד שלנו. ופה אני צריך קצת לדייק, המג"ד עוזי מור, 3 מ"פים, אמנון שרון של פלוגה ג', רייבנבך של פלוגה ב', בורדו, וססי, שכחתי מאיזה קיבוץ הוא בשפלה, מפקד הפלוגה השלישית. הפלוגה הראשונה שעלתה לרמת הגולן על סחלים, ומהר זיוודנו את הטנקים, זרקנו להם. איך אתה זוכר את הימ"ח? היה מסודר קצת? הייתם צריכים לחמש את הטנקים? באיזה שעה יצאתם מפילון לרמת הגולן, ובאיזה פלוגה הייתה? אז ראשית, יש לי מין חוב, יש שם אחד שחשוב אצלי שקוראים לו פתחי, והוא חי לשם שינוי מבין כל האחרים שאני מזכיר. במלחמת 6 הימים, פתחי היה סמל מחלקה שלי, אנחנו מאותו מחזור גיוס, הוא היה סמל, אני הייתי ממם, והוא היה סמל מחלקה שלי, והייתה בינינו תמיד קליק טוב עוד מהטירונות. ובמלחמת 6 הימים הוא מין טיפוס אדיש כזה, מין, לא יודע להגיד, עיראקי קלאסי כזה, ראש חושב, הכל מתוכנן אצלו, והוא אמר, פרלה, אני אחריך. וכמו שנסענו ב6 הימים, הוא לא עזב, הוא נסע בקוליס שלי. מה שהוא נקרא, אני שמרתי עליו מקדימה, והוא שמר לי על הגב. וזה הייתה התנהלות שלנו, כולל בפלוגת חוד חטיבתית ב6 הימים. הוא היה איתי בקוליס שלי כל המלחמה של 6 הימים וכל יום כיפור, ואמיתי, ממש כמה פעמים הצלנו זה את זה. בקטע שאמרת שעלית על מוקש, ב6 הימים. הוא היה טנק, הוא היה מאחוריי, ושמר עלינו שנוכל לעשות את ההחלפת זחל, זה לא הזכרתי קודם. למה אני אומר? כי כשציוותו אותנו, אז היה המון בלגן וטנקים ואנשים והכל, פתאום מגיע אליי מישהו, תופח לי על הגב, ורולה, פתחי. הוא אומר, אני אחריך הייתי ב6 הימים, אני לא משנה את הנוסחה, אני איתך, לא משנה איך מצוותים, תרשום אותי אצלך, אני נוסע אחריך. הוא לא יכול לקחת את הטנק, אבל הוא בא, ואז הוא אומר, הטנק שלי שם, שים לב, מספר ככה וככה, תסתכל עליי, אני מסתכל עליך, איך שמתחילים לעלות, אמרתי לו, פתחי, אתה סמל מחלקה שלי, גמרנו. ומי אותו, והיו אחר כך קטעים ממש של הצלת כמעט מולדת, שדרך אגב מתכתב גם עם, בהמשך, עם שעת נעילה, שטנקים עשו איגוף מאחורינו. ובכל אופן, אז היה, הגדוד שלנו היה המג"ד עוזי מור, והוא עלה עם הפלוגה הראשונה בפיקודו של אמנון שרון לרמת הגולן על סחלים. חושך, לא יודע איזה שעה, לא זוכר. הם עלו בלילה. עלו בלילה, כולנו עלינו בלילה, אבל הם עלו ראשונים, לפנינו, חצי שעה לפנינו, אבל חצי שעה זה הבדל בין לפגוש את האויב וזה שלא פוגש את האויב. ואז הם עלו ראשונים.
הפלוגה השנייה, אני כבר לא זוכר מי הייתה הפלוגה השנייה, אבל נדמה לי, בדיעבד אני חושב אחורה, שהפלוגה השנייה הייתה פלוגה ג' של סאסי, גיסון קראו להם בקשר, פה כתוב, אני עכשיו גיליתי, והיא עלתה עם הסמג"ד ברוך לנצ'נר, שגם הוא איתי מהטירונות. דרך אגב, גם אמנון שרון, המ"פ של הפלוגה הראשונה, גם הוא איתי מהטירונות, ולאורך כל קורס קצינים וכל הקורסים. זאת אומרת, היינו כולנו חיות מלחמה ותיקות, ובשריון לא פחות חשוב מקצועיות. לא פחות חשוב מאומץ לב, וממהירות מחשבה ומקצועיות, פשוט מקצועיות. להבין איך הקרקע, להבין פיזיקה, איך הקרקע מגינה אליך, מה מסלול הפגז, איך מסגר, כל הדברים. אז האנשים ששמחתי עליהם 100%. זאת אומרת, איתם היה לי, הרגשתי טוב, שאני יוצא איתם למלחמה. דוב היה מ"פ שלך, נכון? מי? דוב רייבנבך. והפלוגה השלישית הייתה יצחק איז'ו רייבנבך. הוא היה המדריך שלי בקורס מת"קים, והוא היה מ"פ, בלייר משה. דרך אגב, רוב השמות שאני מזכיר כולם אינם. הפלוגה השנייה יצאה עם הסמג"ד, שזה היה ברוך לנצ'נר, זו של סאסי, והפלוגה השלישית, איז'ו רייבנבך המ"פ, בלייר משה הסמ"ך מ"פ, ואני בתור מ"מ. היה שם עוד מ"מ יואב ברקאי, איפשהו, מאחד מהקיבוצים בית השיטה, הוא על יד. לא, מאחד מהקיבוצים שם, בית השיטה, שדה נחום, לא זוכר כבר בדיוק. כל השמות האלה שאמרתי, פשוט כולם לא חיים, חוץ מאמנון שנפל בשבי וחזר חי. וכשאנחנו עולים עם הטנקים על זחלים מעל גשר, דרך גשר בנות יעקב, מפילון נסענו בזחלים למלחמה. למעשה, אם אני תתקן אותי, אני חושב שאנחנו היינו הגדוד המילואים הראשון בצה"ל שנכנס למלחמה. עוד ביום שבת, בלילה. ואני עוד, אתה מבין, אני בגדוד המילואים הראשון ברמה כשאני בא מבאר שבע. כשרוצים מגיעים, לא... אתם כשעליתם לרמה, שמעתם בקשה מה קורה עם הגדוד? כן, שמענו את הפלוגה של אמנון עם עוזי מור המג"ד, שזו הייתה הפלוגה הראשונה, ובגדול שמענו בקשר שוד ושבר. שהם נפגעים ונשרפים והכל, ואנחנו עולים ומתקדמים. כשהם, עכשיו אני אספר לך, אמנון הרי מספר את הסיפור שלו, הוא דמות ידועה, הוא נפל בשבי בהמשך ועוסק הרבה בואו נעצור. הם בנפח נכנסו על ציר הנפט לכיוון חושניה. נכון. של אמנון, הפלוגה של אמנון עם עוזי המג"ד. של אמנון עם עוזי המג"ד. ושם הם נפלו על מערב של הסורים. עכשיו, למה הם נפלו על מערב? ופה זה חשוב לציין, ופה אני מספר, תוריד את זה אחר כך, אבל אמנון פגש את צביקה שם, פיזית. צביקה היה בין, מה שקראתי אחר כך, הוא היה בין המערכות. הוא כבר השתחרר, אבל עוד לא שובץ מבחינת מילואים, וראה שיש מלחמה, אז כמו כל חייל טוב, קצין טוב, יהודי טוב, תקרא לזה, לא, חוץ מהמילה יהודי. לא שיהודי זה לא, כי היו גם לוחמים לא יהודים. בא לאזור הקרבות, מצא איזשהו טנק, כמו שאומרים, מצא טנק, מצא טנק וחיפש את המלחמה, בלי מרכאות. ואז הוא פגש את אמנון. אז אמנון שאל אותו, זה אני עכשיו מספר מה שאמנון סיפר לי, שעשינו השוואת גרסאות שבוע אחרי שהוא חזר מהשבי בסוריה. אז אמנון סיפר לי שהוא פגש את צביקה, פיזית, עלה אליו ממש על הטנק ודיבר איתו, ושאל אותו אם הוא ראה סורים בסביבה או משהו כזה. אז צביקה אמר לו, לא, פה יש אש, הכל שריפות. והוא, חטיבה 188 נלחמה,
היא הייתה כבר בתוך התופת, כבר הייתה. וכמו שאמרתי קודם, אמנון ואני היינו נוסעים עם בחורות עם ג'יפים בכבישים האלה, אז איפה שפה היה המערב. אתה מבין, זה בראש לא נתפס. אז אמנון נסע עדיין, כמעט בטוח, אבל צריך, עם תותחים על הסיפון, אפילו לא בתנועה מנהלתית, מה שנקרא, כי לא ידעו איפה הסורים. אף אחד לא חשב שבאזור נפח, אחר כך היה שם כפר סינדיאנה, אף אחד לא חשב שיש שם סורים, מי העלה? ואז אמנון נכנס לתוך מערב, והפלוגה שלו נשרפה, ברחה, התרססה לכל עבר, על מערב סורי. והמג"ד נפצע. המג"ד נפצע קשה מאוד, עוזי מור. אמנון ירד מהטנק, וזה אני מספר מה שהוא סיפר לי ומה שקראתי בספר שלו. כל היתר מה שאמרתי זה מה שאני ראיתי במו עיניי. אמנון ירד מהטנק, אנחנו רגילים מהמלחמות הקודמות, ועשינו כמה מלחמות. ששת הימים, התשה, שאם טנק נפגע, אז הקצין, נגיד, יורד מהטנק, מחכים לטנק הבא שיגיע, והוא מוריד מישהו נמוך ממנו בדרגה, נגיד מפקד, הופך את המפקד לטען קשר, והטען קשר יוצא מהמלחמה. כלומר, קודם כל הבכירים תופסים את עמדות הלחימה. ככה חינכו אותנו, אחריי כזה. זה האחריי של הטנקים. אז הוא עמד על הציר, וחיכה שיגיעו טנקים שלנו. כי הרי זה טבעי, כי הרי אנחנו תמיד מנצחים. ככה הניסיון שלנו וככה חונכנו. אז הוא חיכה, עד שהגיעו טנקים של הסורים, לא שלנו. שלנו היו בבריחה, במנוסה, בהפסד, בדילוג, לא, בדילוג, איך בן שוהם אמר בקשר אחר כך, נתקדם צפונה, אבל אנחנו חמים דרומה. אבל המילה נתקפל אחורה, או ניסוג, לסגת, לא הייתה בכלל בלקסיקון. נתקדם. סליחה, אני מוכרח להכניס את האירוניה שלי באמצע, כי זה לא... תן לו להמשיך עלינו, זה סיפור מרתק. אתם עולים לכיוון נף, שומעים בקש את מצב המלחמה. אתם יודעים למה אתם... אז אנחנו נעצרים, או לא בתוך כדי תנועה, ונותנים פקודה להתכונן, היה לזה מושג, תלם, תנועה לקראת מגע. הטנקים יותר נפרסים, לא נוסעים בשיירה צפופים זה לזה, מנתקים את התותח מהדורגל, כי קודם נסענו לעלות כמה שיותר מהר בשיירה, מביאים אותו לחזית, ונוסעים למלחמה, נוסעים למול הסורים. את זה התחלתם על ציר הנפט כשיורדים? בערך על ציר הנפט, או עוד על הציר שפונה לציר הנפט. בכניסה לציר הנפט אני יכול... באזור נפח? באזור נפח. פלוס מינוס באזור נפח, כן. ובעיניים ראיתם התפוצצויות? בלי סוף, כי עוד היה חושך. אז זה היה עוד יותר חזק. התחלנו להילחם, לראות שין בשין, אז עוד היה יום ארוך, 4-5 לפנות בוקר. אבל אפרופו זה שמחליפים, פה גם מגיע איזשהו סיפור לשריון, להבין איך זה הולך. אני הגעתי, אז לא היה לי טנק, אני הגעתי מבאר שבע, אחרים כבר הגיעו לפניי, כבר עבדו בזיוות של הטנקים והכל. ואז היה המתק, בחור מכפר גליקסון שאני מכיר אותו, כמובן את כולם מהסדיר, רפי חרמש. אז אני אומר לרפי חרמש, אתה יורד, אני לוקח את הטנק. קצין לוקח מסמל. ורפי חרמש אומר לבבג'ני, הטען קשר, אתה יורד, טנק אחר. יוצא מהטנק, אין לך מקום בטנק עכשיו. כי אתה האחרון בשרשרת המזון, משהו כזה. ואמרתי, איזה כיף לך, ניצלת מהמלחמה. בקיצור, הוא נהרג. אתם מתחילים... לא, כי אני סוחב עליי את בבג'ני.
אתה לא צריך לסחוב עליך. אנחנו... הגורל זה עניין שקשה... אני הייתי בטוח שהצלתי אותו. אתם נעים על ציר הנפט דרומה לכיוון חושניה. כשאתם יודעים שיש... בקיצור, מאז התחילה להתנהל מלחמה שין בשין קלאסי מול הסורים. ושם נלחמו, היינו במקביל, זאת אומרת, בדיעבד נודע לי, ועוד פעם, הקטעים האלה שאני מספר לך עכשיו, אני רוצה לעשות פה, כאילו, סוגריים. אני נלחמתי בחטיבה, לא, אני הייתי שייך לחטיבה 179. נלחמתי עם חטיבות 188, 179 ו-679. עכשיו, בכל המקומות אני קורא, היינו בנים חורגים לאלוהים, או אני קורא לזה ממזרים. כי אני הולך לסוף, כשכתבו את הסיפור של ההשתלשלות של ההיסטוריה של המלחמות, לא, עוד פעם, לא מה שאני סוחב על הגב שלי על הרוגים, ולא מה סיפורי גבורה או חרדה, אני מדבר קצת על ההיסטוריה הצבאית, שלדעתי יש פה חור, ואני רוצה רק להצביע על החור הזה. כתבו ספר אורי אור על חטיבה 679, מה שהיא עשתה. אנחנו נלחמנו שם בהמשך, אנחנו לא שם. נכתבה חטיבה 188 אחר כך, קיבלו תקציב וכתבו ספר משהו, על בלימה, ברקאי, שכחתי את השם הראשון שלו. אבי ברקאי. אנחנו לא נמצאים שם. בחטיבה 179, שזה בשר מבשרנו, אז אנחנו היינו הכוח שנסע ראשון, עלה ראשון לרמה לעזרת חטיבה 188, נשחק עד דק, ושני הגדודים האחרים נסעו לימ"ח אחר, לקחו טנקים, ועלו לרמה במקום יותר דרומי מאיתנו, נלחמו מול. אז סיפור החטיבה זה הסיפור שלהם, והגדוד שלנו, ובעיקר אני עוד יורד לפלוגה שלנו, אני קורא לזה, זה פלוגת הממזרים. אנחנו לא בנים של אף אחד, כי כולם נלחמו, כולם נשחקו, נהרגו, נפצעו שבויים, ומרוב שלא נשאר אף אחד, לא נשאר גם מי שיספר. סתם להגיד, אני הקצין היחיד מהפלוגה שלי שנשאר בחיים. סתם, עובדה. ועל מי ידוע? על מי שמספר, אז זה סיפורי החטיבות, ידוע על צביקה. למה ידוע על צביקה? כי צביקה, אני לא מדבר על מה שהוא עשה או לא עשה, כרגע. הוא דיבר בקשר. את מי רואים, את מי שומעים. אז גיסי, זכרונו לברכה, אח של רבקה, הוא היה קצין קשר של רפול בזחלם או בזחל. הוא היה הקשר שלו בעצם. כן, הוא היה סרן רפל, הוא היה הקשר של רפול, קצין קשר. וסיפרתי לו על צביקה, הוא אומר, אבל איך ייתכן? אני שמעתי כל הזמן על צביקה, צביקה, רק אותו שמעתי בקשר. אני אומר, אתה יודע מה? לצביקה היה תפקיד מבורך. כל מה שאנחנו עשינו, הוא דיווח על זה, לנו היה זמן להילחם. הוא דיבר. וטוב שדיבר, כי הוא באמת טוב. אני לא אוהב את צביקה, נעשה את זה ברור. אבל במלחמה הוא היה עזרה רצינית, כי הוא בדיוק סיפר מה הולך שם, איפה אנחנו, בהתאם לזה הוזעקו כוחות שאינם וכך הלאה, אבל ידעו איפה אנחנו. הפיקוד שלנו, האוגדונר שלנו, רפול, עכשיו בדרך גם כל היחידות, זה דיבור כללי עכשיו, אני אכנס לדיוק של המלחמה, אבל זה מאוד כל היחידות שהשתתפנו איתם, שנלחמנו איתם, שבאנו לעזרתם, נשחקו ונגמרו. עכשיו, בקשר, שניכם יודעים, היה בטנק מקמש, זה כאילו מכשיר קשר ראשי, לא יודע מה, ומקלט עזר.
שבמקלט עזר שמעת מה קורה בדרגת פיקוד גבוהה מעליך. אז באופן רגיל המכשיר קשר הוא על הפלוגה, והמקלט עזר הוא על הגדוד. בדרך כלל אצל מ"מ הוא אצל המ"פ. לא, אצל מ"מ הוא בפלוגה. לא, בפלוגה, כן. בפלוגה, אין מכשיר קשר פלוגתי. אצל מ"מ הוא בפלוגה. הרשת הכי נמוכה זה רשת פלוגתית. ורשת מעל זה רשת גדודית. אז המכשיר עזר בגדודי. אז הגדודי הוא זימור נמחק באמבוש שנפלו לתוך הסורים שהיה עם אמנון שרון בפלוגה הראשונה. אז אלינו קיבלנו דף, זה האורגינלי, זה לא זה. זה. הנה, כתבתי פה בעיפרון, אחר כך תוכל לצלם את זה מדויק. זה דף עם הרשתות, קשר. הוראות קשר. לא, עם הרשתות. פלוגה ב' 41.35, פלוגה ג' 70.1, מבצעים גדודית 47.25. בקיצור, זה הדף עם רשתות הקשר של כל הגזרה. אז עליתי אחר כך בגלל שנגמרה הרשת הגדודית, כי היא נשחקה, נכחדה, אז עליתי לרשת החטיבתית של בן שוהם, כי בן שוהם היה המח"ט. החטיבה שלי לא הייתה מעניינת, כי היא נלחמה כבר במקום אחר. ואז אנחנו עוד פעם הממזרים, אני קורא לזה, נלחמנו תחת בן שוהם, ושמענו, היינו איתו בקשר עם בן שוהם, ישראלי, בני קצין, את כולם הכרתי ממקודם ואת כולם שמעתי בקשר. ואז גם והכל במהלך יום לחימה אחד, כמה שעות לחימה. ואז גם היחידה הזאת נשחקה, נגמרה. אז פתאום אין לי גדוד, אין לי חטיבה, והכוח הבא שמעליי, שאני שומע אותו, או in so many words מקבל ממנו הוראות, גם מ"פ כבר אין לי, כי איז'ו רייבנבך כבר גם נהרג. אז זה האוגדונר, רפול. אז אני שומע את רפול, פעמיים ניסיתי לדבר, וראיתי שכשאני מדבר, אני לא מצליח לראות. איך אתה יכול לדבר ולהוציא פגז? זה חשוב מה שאני אומר, כי לפעמים אנשים טועים, כי כשאתה מדבר בקשר וכל כך הרבה, אתה יודע מה זה, אבל אני חייב, אתה יודע מה זה להוציא פגז, כמה עבודה זה? פגז אחד, המון. אתה קודם צריך להתקדם עם הטנק, לתת לנהג הוראות, כדי להגיע לעמדת ירי טובה, שאתה גם תהיה מוגן מאחורי קו רכס, ככה וככה. אחר כך אתה כמובן צריך לזהות מטרות. אז המפקד, גם עם המשקפת וגם עם המשבט צריח של המפקד, מאתר מטרה ומביא את התותחן אל המטרה. ואז המפקד צריך, זה לא פשוט רק להביא למטרה, המפקד נותן פקודת ירי. פקודת ירי, המפקד לפי סוג המטרה והמרחק, מחליט איזה פגז לתת. סלח לי שנכנס לפרטים הטכניים, זה חשוב. צריך להחליט איזה פגז להכניס לקנה. ואז אתה מחליט על פגז, ולא כל פגז נמצא בכל מקום. יש פגזים שהם ברצפה, ואתה צריך לצודד את התותח הצידה או אחורה, כדי להוציא את הפגז. אתה משקיע בזה מחשבה. אני מדבר על מחשבה של מפקד, כל מפקד, לא רק דווקא קצין, מפקד טנק, עד שהוא מוציא פגז. ואז הטנק השאר מוציא את הפגז, ואז מחזירים את התותח למטרה. ואז נותנים לתותחן פקודת אש, ופקודת אש זה להביא אותו אל המקום ולהעריך מרחק. ואז הוא יורה פגז אחד, והוא לא פוגעים בראשון, ואז מתחילים לתת תיקוני אש, למעלה, למטה, שמאלה, ימינה. בקיצור, זה הפרוצדורה הפיזית והמחשבתית שעוברת, ואתה כל הזמן גם מסתכל מסביב, מה קורה? וזה הפרוצדורה שאתה עושה עד שאתה מוציא פגז. אז מי יכול בזמן הזה לדבר? אין, אתה מבין? כי כשאין דרגי ביניים. ופתאום נולד צביקה ברשת, הפלוגתית שלנו. הוא היה במקלט עזר על הרשת הפלוגתית שלנו, שנקראה בורדו, פלוגה ב',
ואחר כך שיבשו, גם אמרו בקשר עם בודקים מחלקת היסטוריה, גם ברונו אמרו, אני ממש זוכר את זה, וזה היה 41-35. אז צביקה, איכשהו, דיברו איתו, קיבל את המספר של הרשת הפלוגתית שלנו, שמע אותנו מה אנחנו עושים, ודיווח לאוגדה, לא אגיד פיקוד, דיווח לאוגדה מה קורה. ומבחינתי זה היה מצוין שהיה לנו דובר של הכוח שנמצא שם. זה, ככה התנהלה המלחמה. ומאותו רגע, אני את המלחמה הקטנה שלי, מי שנלחם שם דה פקטו, זה היה אולי טנק או שניים שנשארו, הכוח הזה, שבדיעבד נקרא כוח צביקה, כי אותו שמעו בקשר. אבל מי שנלחם שם, זה היו איזה טנק או שניים מהאחרונים של אמנון, שהספיקו עוד לברוח אלה שעלו על האמבוש, אמנון ועוזימור. והיו הטנקים שעלו יחד איתנו של סאסי, שאיתו עלה ברוך לנצ'נר הסמג"ד, וכמה טנקים שלנו, גם כשאמרו פלוגה, זה לא הייתה פלוגה מצוותת לגמרי, זה היו פחות טנקים, פחות תחמושת, בלי תאום כוונות, וכל מה שדיברו על זה. אפרופו תאום כוונות, אני יורה ואני לא רואה כלום, יורה עוד פגז וכל פגז הוא זהב. אז פתחי אומר לי, כמובן פתחי, אומר לי, פרלה, הפגזים שלך פוגעים 20 מטר לפני הטנק. כי זה לא היה מתואם, לא יודע, אני רואה שאני פה מכוון למטרה, אבל שאין תאום כוונות, אז התותח מכוון לפה, כשהכוונת מכוונת לשם. ואז הרמתי קצת את התותח, קוראים לזה, וואי, אני זוכר, תאום קרבי זה נקרא. אתה יורה רחוק, אתה רואה איפה הפגז פוגע, איפשהו, מביא את הכוונת לנקודה שזה פגע, ואז התותח מתואם עם הפגז, עם הכוונת, בערך. וככה התנהלה מלחמה קלאסית של שין בשין. מולנו המוני טנקים סוריים, המונים, על ציר הנפט, לכיוון חושניה, באזור הכפר סינדיאנה, מדויק. זה היה ביום ראשון, 7 לחוד בבוקר. בשעה 6-7 בבוקר כבר. הקרבות התחילו אולי כבר ב5, והמלחמה הייתה ככה בעיצומה ב6-7 בבוקר. אתם כוח של מספר טנקים, המפקד שלכם... זה איז'ו רייבנבך בהתחלה, של הפלוגה. אבל מעלה... גדוד כבר אין. 188 היה באזור. מג"ד 188, פצוע קשה, בלי יד, בלי רגל, בלי עיוור. לא, המח"ט. המח"ט לא היה, המח"ט שלי, אנחנו נלחמנו ת"פ חטיבה 188. המח"ט היה בן שוהם. הוא ניהל אותנו. בבוקר של 7 לחוד. התחברנו לחטיבה 188. וישירות למח"ט בן שוהם, שבני קצין, הוא היה קצין אג"ם, ובתוך הטנק הוא תפקד כמו הטען קשר שלו, כי הקצין השני, הוא היה טען קשר של... או שהוא היה 5 בטנק, זה אני לא יודע. זה גם קורה לפעמים. שיש קצין קשר או קצין אג"ם, ועוד יש בפנים טען קשר. יכול להיות. היה לך זמן להבין מה קורה? הבנת את עוצמת לא הבנתי כלום. לא הבנתי כלום. ראיתי גהנום. בחיים לא ראיתי כל כך הרבה טנקים. טנקים סוריים, איך אמרו עליהם? נוהרים, בכמויות. אבל אנחנו עצרנו אותם, ואז באמת התנהלה שמה, כמו בספרים, מלחמת שין בשין, כמו שלמדנו בקורס קצינים וכמו שתרגלנו בצבא. עלינו, תפסנו עמדות, ירינו, התקדמנו עוד תא שטח, עוד פעם עמדות, ירינו, הם התקדמו תא שטח, הגפנו קצת לצדדים, הכל מסביב לציר הנפט. כשבמלחמה הזאת, השין בשין הזה אני קורא, השתתפו ברמה פלוגתית, הפלוגה שלנו, פלוגה ג' הפלוגה של סאסי, ושרידי הכוח של חטיבה 188 של בן שוהם. תוך כדי הקרב הזה נהרגו
לא שמעתי אותם נהרגים, לא ראיתי, כמו שאמרתי, בטנקים, פתאום שקט, תמיד, פתאום הכל טוב, שקט. אז נהרג בן שוהם, ונהרג שמה ישראלי, ונהרג שמה בני קצין, בתפקידים, מח"ט, סמח"ט, קצין אג"ם חטיבתי של חטיבה 188, מג"ד של 179 פצוע קשה, מ"פ של הפלוגה הראשונה של הגדוד של עוזי מור, אמנון שרון, בדרך לשבי. המ"פ שלי, איז'ו רייבנבך, נהרג. הקצין השני של הפלוגה השנייה, הסמג"ד, בפלוגה שנלחם יחד עם פלוגה ג' נהרג. חיילים, חברים מבטן ומלידה, כמו סמוך, ושמה עוד פעם בבג'ני, לא זוכר כבר, בקיצור, יותר הרוגים מחיים. זאת הייתה המלחמה. אבל אני, כמו ביטחון של טמבל, כל עוד אני נלחם, הכל בסדר, אני נלחם, אני חי. אני אומר, כל עוד הטנק עובד. כל עוד הטנק עובד, כל עוד הטנק עובד. חי, גיזו, יראו עליך. אז אני אגיד לך, מהסיפורים, אתה ראית שראית לך איפה שקיבלתי עם מאיר זמיר את הפגז, הוא ישמח לשמוע את זה, הוא יודע. בתעלה, מטווח של 200 מטר, חטפנו מהצד השני של פגז חזיתי בטנק שלנו, אז אתה שואל אם יצא, אז ירו עלינו בלי סוף, ירו עד כדי כך, ודיברנו על הפיזיקה או על המקצועיות. אני רואה שממש עומדים שני טנקים זה מול זה ויורים אחד על השני, ומי יהיה יותר מהיר? ממש, מי יהיה? זה מלחמה נגד זמן. הראשון שפוגע, כי לא פוגעים במכה ראשונה. אז הוא ירה, אני יורה, בקיצור, הוא ירה עליי פגז אחד, ולא שמתי לב, לא ראיתי שהוא יורה עליי, כי הוא פגע מאחוריי. פגז שני, הוא פגע, הוא הסורי, עשה תיקון, מה שנקרא, תיקון פני עדשה. הפגז השני פגע 20 מטר לפניי, לא ראיתי כלום. פתחי, כמובן. צועק לי, פרלה, פגעו לפניך. עושים עליך מסגר. זאת אומרת, אם פגעו אחד מאחוריי, אם רק אחד לפניי, זאת בסדר. אבל אם אחד מאחוריי ואחד לפניי, השלישי הוא בי. ואז אני אומר לנהג, רוורס מהר. נסע לרוורס, ותוך כדי נסיעה רוורס, הפגז השלישי, פוגע איפה שהטנק שלנו עמד. איך אומרים? אמיתי. בוא נתקדם. יש מהלך המלחמה ויש האנקדוטות, כאילו הסיפורים. ככה המשכנו להילחם עם בן שוהם, ומי שנתן לנו את ההוראות בשטח היה בן שוהם. ברגע מסוים הפסקתי לשמוע את בן שוהם, ומי שהמשיך להנחות אותנו, לתת לנו הוראות, והוא ראה את הטנקים שלנו, 2G, 1א', לא יודע, דברים כאלה, תתקדם לפה, פה, תפוס את הרכס. ישראלי ניהל את הלוחמה המקומית. האחרון שנשאר, כי בינתיים גם נהרג המ"פ שלנו, איז'ו רייבנבך, בחילופי האש האלה, כמו שאני סיפרתי לך שהייתי קרוב לזה. אז ישראלי היה הדמות האחרונה בחירה מבחינתי, שניהלה שמה את המלחמה. היה לי כמובן גם הסמ"פ שלי, בלייר, הוא עוד היה חי. הוא נהרג אחר כך בח'אן ארנבה. אתה זוכר כמה טנקים נשארו? תשמע, עוד פעם, הערכה, הייתי אומר שהיו שם, אני לא יודע אם כולם לחמו, איזה חלק מהם היו פגועים או לא, הייתי אומר עד 10 טנקים, משהו כזה, בסוף היום. כי ראיתי פתאום לצד הסוללה, ראיתי טנק הפוך,
שאמרו לי אחר כך שזה הטנק של בן שוהם שהוא התהפך. ואני לא יודע אם הוא... לקראת הצהריים הגעתם לאזור נפח. לא, אנחנו המשכנו להילחם, זה לא הגענו ככה, לא פשוט. ממש לא. אנחנו נלחמנו דרומה לכיוון חושניה. וכמו שאמרתי, התקדמנו מתא שטח לתא שטח, מנהלים מלחמה מסודרת, צביקה מדווח, כי אין כבר אנשים בשטח לדווח. ואני שומע אותו, לאיך אני יודע? אני שומע אותו במקלט עזר. במקלט עזר אני על הרשת של רפול. אני שומע את רפול, בטח גם שמעתי את אח שלך שמה. לא חשבתי שהוא שם, לא ידעתי. ואז, אתה מבין, ממם, זה עוצמת הזעזוע, ממם מגיע לרמה אוגדתית, כי כל דרגי הפיקוד בדרך נכחדו. זה המסר. מה פתאום ממם מדבר עם אוגדונר? לא מ"פ, לא מג"ד, לא מח"ט, לא הסמכים של כולם. זה כאילו 6 דרגות פיקוד מבחינתי. אני מגיע עד הזחל של האוגדונר. ודרך אגב, את רפול לא אהבתי כל כך כל הצבא וזה, מהסיפורים. ניהול מלחמה למופת. למופת. גם מבחינת שכל, גם מבחינת פסיכולוגית, גם מבחינת גיבוי. אני את הכוח קיבלתי ממנו. ואז ישראל המשיך לנהל את הקרב. ברגע מסוים, אני עוד זוכר, את בן שוהם אמר לסגת, נתקדם צפונה. אנחנו עושים דרומה, צפונה זה אחורה. התקדמנו צפונה. ואז ישראל המשיך לנהל אותנו, ובשלב הזה איפשהו גם מיד ישראלי נהרג, היה לי עוד סמל מחלקה אחר, ריש זאב קוראים לו, והיה לו תותחן חבר שלי מהטירונות. ברשת, הוא דפק לסורים טנקים בלי סוף. התותחן הוא ממש, הוא מהתחום מהנדס מכונות גם, טיפוס מדען, אני קורא לזה תותחן מדען. השמיד טנקים אחד אחרי השני בחושים שלו. ובסוף המלחמה הישראלי אמר לריש זאב, הוא גר בחיפה, ריש חי, לא קצין, אמרתי כל הקצינים נהרגו. יואב ברקאי קראו לה, הוא מהפלוגה שלי שנהרג. ואומר לו, אני לא יודע, מפקד בית 3, תביא אליי בסוף המלחמה את הנהג, את התותחן הזה, לקבל צלש. במלחמה הוא אומר לו, תוך כדי, לא ראיתי עוד ירי כזה. הסמח"ט ישראלי. וזה אחר כך נפגשנו, היה אחר כך איזו תקופה בטנק שלי, התותחן, קוראים לו איתן פרידמן. טיפוס, על איתן פרידמן לדבר זה ספר. אבל הוא אמר לי, באה מלחמה, בסוף היום הראשון שהגענו לשטח כינוס. הוא אמר לי, פרלה, זאת ארץ אוכלת יושביה. זו מדינה שכל פעם אומרים שזאת תהיה המלחמה האחרונה. לא יהיו יותר מלחמות. כל הזמן יש רק מלחמות. ואני אומר לו, על מה אתה מדבר? מה איתך? זהו. והוא אומר לי, עוד יהיו המון מלחמות. זה לא ייגמר אף פעם. איך שנגמרת המלחמה הזאת, אם אני יוצא בחיים כמובן, כי כולנו הערכנו את הסיכויים שלנו, לא היה לנו ספק, היינו ריאליסטים. הוא אומר, אם אני יוצא חי מהמלחמה הזאת, אני מהגר מישראל, לא חשוב לאיפה, למקום הכי רחוק שיכול להיות מישראל. דרך אגב, היינו גם יחד בששת הימים, זה לא אנשים ככה. זה לוחמים תחת אש. למקום הכי רחוק שיכול להיות. הוא גם סיים הנדסת מכונות איתי בשנת 73.
היגר לאוסטרליה. מאז הוא באוסטרליה, בפרט. מדי פעם בא לארץ, נפגשים, ואיך היגר לאוסטרליה, זה בסוגריים, אתה לא חייב להכניס. שאלו אותו, הוא בא לשגרירות האוסטרלית בישראל, שאלו אותו, על מה אתה רוצה להגר, על איזה בסיס? הוא לא יכול להגיד שהוא שונא מלחמות. אז הוא אמר, אני סיימתי הנדסה, אני מהנדס, כמוך יש לנו רבים. מה אתה עוד יודע לעשות? הוא אומר, אני רצף. לפרנסתו עבד כל השנים בתור רצף. זה אנחנו באמת צריכים. אבל עשה תעודת אומן של משרד העבודה של רצף, הביא תעודת רצף, ועם ויזה של רצף, הוא כבר 50 שנה באוסטרליה. זה לא שייך לסיפור. אתם מתחילים לנוע לאחור. ופה באה מכה נוספת. מתחילים, פתאום נהיה איזשהו שקט, שהתחלנו לנוע לאחור, ומצאנו את עצמנו באיזשהו שטח כינוס קטן, ששם ראיתי מי באמת הטנקים שהיו, זה מה שאמרתי לך, המספר טנקים, אתה אמרת שהיו 6, 10, לא יודע, המספר טנקים, היו הרבה יותר טנקים, שרופים וזה, אבל אני מדבר על טנקים חיים, כמו שאמרת, טנקים עובדים, טנקים קשירים. מצאנו שם מן מהשמיים, הייתה מסעית, שגם לא יודע, שעלתה עם תחמושת לרמת הגולן, טריילר ענק עם תחמושת. פגז פגע בקבינה של המסעית, במוביל, ואני לא יודע אם הנהג היה בפנים, או שכבר עזב, אני מקווה, לפני זה את המוביל, הקבינה הייתה מרוסקת, עמד טריילר שלם עם פגזים. נחת, חימשנו את הטנקים, מילינו אותם, עוד דחפנו פגזים בעמידה לוז בתוך הטנק, מרוב שהיה לנו מחסור בפגזים. הרי גם כל פגז אנחנו ספרנו, זה לא היה שניהלנו מלחמה כמו שרצינו. אני עליתי, אני יודע, עם בטן שיש מקום, אם אני זוכר את המספר נכון, ל-71 פגזים, אני עליתי למלחמה עם 37 פגזים. זה מה שהצלחתי לספור, מה שהצלחתי להשיג בפילון. ולא איזה פגזים שאני רוצה, איזה שהיו כמובן. ועוד כמה התבזבזו על תיאום כוונות שלא היה. זו הייתה המלחמה. ואז מלאים בפגזים, וככה נושמים לרגע, מסתובבים, וחוזרים פשוט לנפח, לחבור לקוחות. אי אפשר. אנחנו רואים, אתה יודע מה, כמו בשעת נעילה. אני חושב יש לי הרגשה כאילו צילמו אותנו. אתה רואה המוני טנקים גולשים, בגדול אני לא יכול להגיד, מכיוון קונטרה, מכיוון הגבול הסורי, צפונית לנו, לכיוון נפח, ואנחנו באים מהצד שלהם חצי מאחורה. בקיצור, הם כבר נלחמו, יכול להיות ששם, אני מהמר, לאור מה ששם הם נלחמו כבר מול אורי אור. כי אורי אור עלה עם חטיבה 679 אחרינו, ישר, ואם אני מחבר את הפאזל הזה, אז אורי אור היה זה שנלחם מולם. ואורי אור מנהל איתם מלחמה, וכנראה הוא לא מבין, וגם אנחנו לא מבינים מה קורה. אנחנו בסך הכל, מה שנקרא, רצינו, אני אקרא לזה, לחזור הביתה בשלום, לברוח הביתה בשלום. אבל היה מלא סורים, עם הגב, סורים אני מתכוון טנקים, שאני אומר סורי זה טנק. היו מלא טנקים סורים, שועטים בניצב אלינו. מבחינתנו זה מטרות אידיאליות, קלאסיות. החלק הרחב שלהם, הלא מוגן, מולנו. טווחים אפס. מה זה בטנקים אפס? 300-400 מטר. זה אפס בריבוע מרחק כזה. 500 מטר, 600 מטר. הרי לפני זה בכיוון השני ירינו בטווחים של 2,000, 2,500. אז התחלנו לראות בהם, הטנקים שהיינו שם, היינו מחומשים, באנו מאחורה, ולא היינו גיבורים, ולא היינו פטריוטים, ולא היינו חיילים לוחמים.
אנחנו בסך הכל רצינו לחבור לכוחותינו שמחכים לנו שם. שזה כיוון הבית, לחזור הביתה. וירינו בהם, דפקנו בהם. אני לא, אתה יודע, ההגזמות, אם אומרים כל אחד אומר כמה טנקים הוא הוריד, אז כנראה לצבא הסורי היו 2.5 מיליון טנקים. מי ניהל אתכם? אף אחד. נסענו, אף אחד לא ניהל. היה בתור קצינים, את מי שאני זוכר, זה היה בלייר, הסמ"פ שלי, שעדיין חי אז, ואני. כל יתר הקצינים לא היו קצינים יותר שם. ועוד אחד שהיה שם, מן הסתם, זה צביקה. הוא גם, אני מניח, אני לא בטוח אם הוא לא חבר לכוחותינו קודם, אני לא יודע. אני מניח שהוא היה שם, כי אם אני זוכר, שמעתי אותו גם אז מדבר. כלומר, ומה שהוא דיבר, די תיאר את מה שאנחנו עושים. אז לא ראיתי אותו פיזית, אבל אני מניח שגם הוא היה שם. ושם דפקנו טנקים בלי סוף. הייתי אומר מאות, אבל ליתר הביטחון אני אגיד עשרות. וכשאתה רואה עשרות טנקים עולים באש, החיים ועוד מאחוריהם, לאט לאט ראינו אותם, ומן הסתם אורי אור הוא זה שנלחם מולם, שהוא עולה לרמה מכיוון עלקה נפח, ואנחנו באים אליהם לנפח מאחורה, מצד אחורה, באלכסון כזה אחורה, אז אנחנו רואים אותם, זה היה המראה הכי משובב במלחמה. מסתובבים, ממש מסתובבים, והם מתחילים לברוח בחזרה מזרחה. ואז המשכנו לדפוק בהם. וככה בסוף היום חברנו לכוח הראשי, מבחינתנו, המפקד הבא שהיה בתור, שזה כנראה אורי אור. זהו. אתה זוכר את המפגש עם חיים דנון? מחטיבת 679. את חיים דנון הכרתי בצבא קודם כל, שהוא היה מפקד אצלי בקורס מפקדי טנקים, הוא היה קצין. וגם אני יודע, אני למדתי בריאליה, אבל לא בפנימייה, שהוא למד שנה או שנתיים מעליי בפנימייה. הוא יליד 46, אתה חושב? נדמה לי. אז אני הכרתי אותו הכרה של חניך שמכיר מפקד. מפקד לא מכיר ככה חניך אותו דבר, לא נלחמנו קודם יחד. ואז ציוותו אותנו בתור יחידה אינטגרלית של אורי אור. לא, והיו שם כמה, נקרא לזה מג"דים. חיים דנון היה מג"ד? כן. למה אני צוחק מג"דים? כי לכל מג"ד היה סדר כוחות של פלוגה מקסימום, מבחינת מספר הטנקים. קראו לזה מג"ד. המג"ד שלי היה אחד מנהלל, שכחתי את שם המשפחה שלו, עמוס. כן. אתה מכיר את השם או משהו? לא. ודנון היה מג"ד, לא שלי ישירות. עמוס בן דוד. כל הכבוד, עמוס בן דוד. בוא רגע נעצור. לקראת ערב... אנחנו חוברים לאור... חוברים לחניון. לחניון בנפח. בנפח של 679. נכון. כן, אמת. ושם מצוותים אתכם? אותך. אותנו, לא, את כמה טנקים שלנו. כן. נשארו מהפלוגה שלנו המקורית, או מהגדוד המקורי, איזה 5-6 טנקים, או משהו כזה, ומצוותים אותנו במסגרת חטיבה 679 להמשך לחימה. בגדוד של אמנון בן דוד. עמוס בן דוד. עמוס בן דוד, כן. ואתם יודעים שבבוקר, יום שני, הולכת להתחדש המלחמה. ואנחנו רועדים ומשקשקים ומתים מפחד, כי אנחנו כבר יודעים למה אנחנו מחכים. אז לנו ביום ראשון, או משבת בלילה, הייתה מלחמה מול הסורים לכיוון חושניה. בחזרה על אותו ציר, אחורה, מלחמה מול הסורים לכיוון נפח. ואז
אנחנו מגיעים כמו כוח רענן לחטיבה, כאילו לחטיבה של אורי אור. ואז עם אורי אור ניהלנו יומיים מלחמה קשה, אבל מסודרת. יש מפקד, זה אדם שאני מכיר, זה אדם שאני סומך עליו, נלחמתי איתו בששת הימים. עוד פעם, אני הייתי פקוד והוא מפקד, אז זה פחות, אבל עדיין, והוא היה איש סיירת, לא טנקיסט עדיין, בששת הימים. ואני פשוט איש מקצוע, טנקיסט, איך אומרים, בא לעשות את העבודה. וברגע מסוים, ביום השני של המלחמה או משהו, אתה יודע מה זה היה? אז עם אורי אור נלחמנו יום שני, ויום שני... רגע, תן לי רגע לשחזר. יום שני ויום שלישי נלחמנו מלחמות קשות עם אורי אור. יום רביעי היה יום קל של מלחמה, של הפוגה יחסית, כי אז היה ההכנה וההתכוננות ביום חמישי לפריצה בציר אמריקה לכיוון חאן ארנבה. בואו רגע נחזור. יום שני היה ברור שהסורים יחדשו את ההתקפה לכיוון סינדיאנה ונף. נכון. וחטיבה 679... נפרסה מולם, כשאנחנו חלק מהחטיבה, והיו שם 3 מג"דים, את דנון אני זוכר, כי היה מה שנקרא קבוצת פקודות, בערב באנו הקצינים וישבנו בקבוצת פקודות, אז אני זוכר את דנון, שהוא לא היה המפקד הישיר שלי, את עמוס בן דוד שהיה המפקד הישיר שלי, ועוד מישהו שהיה מג"ד שאני לא זוכר, ובמסגרת עמוס בן דוד נלחמתי ביום שני עם אורי אור, מאור ראשון, מהבוקר, לכיוון, שם הייתה כבר מלחמה לא לכיוון ציר הנפט, כמו שאני זוכר, יותר לכיוון מזרח, לכיוון... דרום-מזרח. לכיוון דרום-מזרח, בדיוק. לחושניה. לא, כן, נגיד. אבל המלחמה יחסית הייתה מסודרת. מסודרת, עם כוחות מופחתים. הציפייה הציפייה הייתה ציפייה של חטיבה, כשסדר הכוחות הוא של גדוד. גדוד. אתה מבין? זאת אומרת, יש לכם מספר טנקים כמו שיש לגדוד, אבל יש לכם, אין ברירה, כי מולכם עומדת נגיד חטיבה, יש לכם משימה של חטיבה. ואני לא יודע, so called החטיבה שלנו מול כמה חטיבות, אבל זה היה מסודר. היה מח"ט, אני לא יודע אם היה סמח"ץ, אני לא זוכר, היו מג"דים, היו מי שהיה סמך מ"פ שלי, שהוא נשאר עדיין בחיים, נהפך להיות מ"פ, הוא היה מ"פ שלו, אני הייתי so called הסמך שלו, וככה המשכנו להילחם. ופתחי תמיד על הקוליס שלי, כל הזמן, לא לשכוח, כי פה עוד יש סיפור, כבד. יום שלישי, אחרי הצהריים, יש התקפה של 679 לכיוון חושניה. נכון. אתה זוכר? כן. ושם היה משהו שאני לא האמנתי. בפריסה של החטיבה של של אורי אור, אנחנו היינו הימניים ביותר, כלומר הכי דרומיים. ליד ציר הנפט בערך. הכי קרוב לציר הנפט, הכי ימינה. ואני מסתכל במשקפת, ואני רואה מאות טנקים. כמו ממש עוד פעם. כמו בשעת נעילה. אני רואה המון טנקים, אני לא מאמין, זה נראה לי כמו סרט, כאילו מבוים. מאות טנקים, מאות. עוקפים אותנו, אני לא יודע, מדרום. עוקפים אותנו מדרום. ואני מסתכל במשקפת עוד פעם ועוד פעם, ואני ממש מוריד מהעיניים, ואני אומר בשקט, בקשר לפתחי, תגיד פתחי, אני רואה טוב, ואני לא בטוח. הוא אומר, יאללה פרלה, אתה צודק. ואז אני מדווח וצועק ומשתולל, ומודיע לאורי אור, או לכל מי שמסכים או יכול לשמוע אותי, שעושים לנו איגוף מימין, אני עם החרדות שלי, שעושים לנו איגוף מימין, ויפתיעו אותנו מאחורה. התשובות בקשר, אני לא יודע ממי, אבל מכל מי ששמעתי, חוץ מפתחי, לא, זה בסדר, עזוב, ידוע לנו, הכל בשליטה.
ואנחנו עומדים ויורים, ואנחנו כולנו עם התותחים צריך, אנחנו חיילים, עם התותחים קדימה, פתחי, לא מאמין לאף אחד בעולם, עם התותח לאחור. תשמע טוב, פתחי חי יכול לאשר את זה. פתחי עם התותח לאחור. הוא אומר, פרלה, לי יש רק מפקד אחד, זה אתה. לא מכיר בצבא. ואנחנו עוד מהטירונות. פתאום אנחנו שומעים בקשר את פתחי בצעקה, הם מאחורינו. 800 מטר מאחורינו, עוד פעם, 800 בטנקים, תבין, זה טווח כלום. עולה על הגבעה, על תא השטח שמאחורינו, ימין, חצי ימין כזה, לא לגמרי מאחורינו, מהצד כזה. עולה טנק ראשון, ופתחי עומד מולו, הוא מחכה. מכניס בו פגז ראשון, מעלה אותו, זה גם היה פגז טוב. הוא פגע במקום טוב, הטנק באמת נשרף, נתן להם סימן, תדע. מאוד חשוב לא רק שיפגע, שגם, שהצדק לא רק יעשה, שגם ייראה. אז הטנק עולה באש משהו, כמו אבוקה. ואז עולה עוד אחד ועוד אחד, אז פתחי ירה גם בשני, ואני בגלל שהייתי גם בצד הזה וגם ער לזה, מה זה ער? המצאתי את הטנקים האלה. ואני, שנינו יורים בהם, ואחר כך הפלוגה, הגדוד, מי ששמה, לא כולם ראו אותם. עוד פעם, תחשוב, זה גדוד, זה חטיבה, זה פריסה. הם באו מהתא שטח שלנו. ירינו בהם, הם לא פגעו בנו, כי פתחי תפס את הראשון, וההתקפה הזאת נעצרה. ואז הצבא כבר היה יותר מאורגן, יותר מסודר, לא יודע מי בא להם שמה מכיוון ציר הנפט. מי שבא ממערב, כן. זה החטיבה שלך, 179. והגדוד שלו. הנה זה סוגר. תראה, עכשיו פעם ראשונה בחיי, עכשיו, איזה שנה אנחנו? 2021? פעם ראשונה שאתה סוגר לי את הפינה הזאת. לא ידעתי את זה. 179. החטיבה שאני בן ממזר שלה, כן? שלא נלחמתי במסגרתה, כן? כשהגדוד סיור מוביל, הם בעצם עדפו את הסורי לאורך מקצביה, מזרחה, כשהם תוקפים ממערב למזרח. זהו, כי הם באו עלינו, אנחנו כנראה גם הפתענו אותם במדינה מסוימת, כי גם עם אורי אור היינו בחזית, היינו קדימה. פתאום הם גילו אותנו, וכנראה הצד שלהם עשה לנו איגוף והתחיל לראות עלינו, אבל הם לא, תראה איזה הגינות, לא אמרתי שאנחנו עצרנו אותם. אמרתי שאנחנו עצרנו את אלה שתקפו אותנו, אבל לא את כל מאות הטנקים שראיתי. ואמרתי לך שהם מאחורה, מן הסתם איזשהו כוח שטיפל בהם. אז הנה, אתה סוגר לי את הפינה הזאת. בחיי. יום שלישי אחרי הצהריים. זה יום שלישי, מה שאני אומר לך. יום רביעי או שזה היה כבר אפילו יום רביעי בבוקר, לא זוכר, אל תתפוס אותי. יום רביעי היה חצי יום מלחמה וחצי יום היה התארגנות להבקעה מכיוון קונטרה, ששם בינתיים כנראה חטיבה 7 פינתה את הדרך באזור ההוא, וטייגר ואלה, וכולם היו בניי, טייגר, מפקד כוח טייגר, מאיר זמיר, היה הנהג שלי בטנק במלחמת 6 הימים. מאיר זמיר במלחמת יום כיפור לא נפגע לו חייל אחד. בגדוד שלו, בפלוגה שלו. אני רוצה להגיד לך שמאיר זמיר, א', יש לו, איך אומרים, מזל של גוי, קודם כל. גם הפגז שפגע בחזית הטנק מול אתה נהג במלחמת, בששת הימים בתעלה.
2 סנטימטר למעלה או 2 סנטימטר למטה, הוא היה, לא רק מוריד אותו, הוא היה נהיה אבק, לא היו מזהים את הגופה. ובסוף, השירות הסדיר שלי, בסוף הייתי מ"פ, והוא היה בפלוגה מבצעית, חייל מבצעי שלא הלך לזה. והוא היה בפלוגה המבצעית שלי, חייל למופת, ופרחח עולמי. ומה שהיה בתעלה, דברים שלא יאמנו, עמדנו על הסוללה וירינו, אי אפשר היה לעמוד בעמדת אש, לא היו עמדות אש כמו בקו בר לב. עלית על הסוללה כמו על מוביל ככה, הטנק נופל למעלה על השפיץ, ואז ככה אתה עומד ויורה, ככה גם קיבלנו פגז כמעט בגחון. מאיר זמיר מצא שם, בלגן של אחרי מלחמה, מצא איזה בזוקה, במצב הזה, יוצא מתוך הטנק, תופס בזוקה ומתחיל לירות על הצד השני, הנהג. לא, זאת אומרת, יש לו פגם מוחי, בטוב, אין לו פחד. אין, אתה יודע, לכל אדם, יש אלמנט של פחד מניע. אצל מאיר זה פשוט לא קיים. מאיר זה איש למלחמות. זה העצב של הפחד פגום אצלו, לא קיים. פשוט לא קיים. אתה יודע מה, כמו שיש לך מחבלים מתאבדים, אין לך מה לעשות נגדם. נגד מאיר זמיר אין מה לעשות. כלום לא יפחיד אותו. זה מאיר זמיר. אנחנו ממשיכים. יום חמישי, 11 לאוקטובר, הבקעה על ציר אמריקה. יש משהו שאני חייב לומר לך על יום רביעי, שזה מאוד חשוב, שזה מספר משהו על אורי אור, עליי ועל הצבא שלנו. יש קבוצת, אני לא גנרל גדול, אני בסך הכל קצין זוטר. אבל שבע קרבות, בלשון המעטה. כאילו מלחמת יום כיפור כבר, מבחינת אותות, כבר הייתה המלחמה השלישית שלי. אז, ועוד מבצעים אז אורי אור בא, פורס את השטיח, פורס את המפה, ואנחנו נבקיע מפה, את ציר אמריקה מהתתל"גים שהיו לנו בשעתו בסדיר, שישבנו בתל אבונידה ובמסעדה ובכל האזור שם, אני מכיר אותו. זה מה שנקרא רמה שם, באמת, זה התחלה. יש לך פלטו ישר, ממש ישר, באמצע עובר כביש מקונטרה דרך המלך לדמשק, ומשני הצדדים, בעיקר בצד ימין, גבעות. נכון? אתה איש סיור, אני טנקיסט, אני לא... אני לא זוכר את הגבעות, אבל בהחלט התיאור הוא די נכון. בצד ימין גבעות... הציר אמריקה היה מאוד ברור, הוא היה נראה מאוד שטחי באמת, מאוד מאוד... שטוח, כן. והכפר הראשון, או היישוב הראשון, נקרא חאן ארנבה. והמטרה של הפריצה להגיע... ואז אורי אור מתאר את כל הטנקים, לא הטנקים, את כל המסלול ההתקפה, עם כל החיצים הכחולים והאדומים, אלה יבואו מפה, אלה מפה, אלה חיפוי מכאן, ככה וככה. ואני תופס את הראש, אני חושב שאני בחלם. אני אומר, נאמר לנו פעם כי בתחבולות תעשה לך מלחמה. זה תחבולות עם הראש דרך הציר הראשי. כל הצבא הסורי ידע שאנחנו הולכים לשם, והנשק של כל הצבא הסורי וכל היחידות, נ"ט, שריון, חיל אוויר, קומנדו, you name it, כולם כיוונו את האש לציר אמריקה. ונכנסים לציר אמריקה. אחר כך אני תופס את אורי אור. בסוף קבוצת הפקודות לא רציתי להיות מורד או להכניס דמורליזציה. ואמרתי לו, אורי, תשמע, כבר עברתי איתך כמה דברים. לא יודע אם הוא זוכר את זה, אבל אצלי זה, תבין כמה משמעותי היה. אמרתי לו, אורי, אין פה שום מהלך טקטי, איזשהו הסחה, איזשהו איגוף, מימין, משמאל, מלמטה, משהו
קצת אחרת, היום קוראים לזה לחשוב מחוץ לקופסה. אני לא ידעתי אז את המילה קופסה. אבל אמרתי, אי אפשר לעשות איזשהו משהו טריקי שישיג כוחות לשם ובינתיים יבואו מכאן או משהו. הרי אנחנו נכנסים ללב התופת. ואז הוא אמר לי בשקט בצד, כי דיברתי איתו בשקט בצד, הוא אומר לי, פרלה, מה אני אגיד לך? אתה צודק. אני גם חושב כך, אבל אלה הרעות, וככה נלחם. אז עשיתי לו... אני אגיד לך גם למה זה קרה. שנייה, ואז אמרתי לעצמי, במפקד כזה יש לי אמון. אם הוא דיבר איתי בכזה היגיון ובכזה יושר... גובה עיניים. לא גובה עיניים, יושר. הוא המפקד. אבל בכזה יושר אישי, אז אני אומר, אני סומך עליו. ואחרי המלחמה, הבן השני שלי שנולד בעיצומה של המלחמה, בסוף המלחמה שלי, אבל ב4 לנובמבר, קראתי לו אורי, לא מעט על שם אורי אור, לא מעט על שם האמירה הבסיסית, אוקיי, כל מה שאורי אור היה, אבל לא מעט על שם האמירה הבסיסית הזאת שהוא אמר לי אז. וכשלמחרת נכנסנו, אז כל מה שחשבתי שיהיה גרוע, וכל מה שדמיינתי בחלומות הכי גרועים שלי, התממש. לא התממש. היה הרבה יותר גרוע. הרבה יותר גרוע. זה תופת, אם תקרא לזה שדה קטל, שדה הריגה, מטווח ברווזים, בשר תותחים, כל המילים לא יתארו את מה שקרה שם. כל השרידים שלנו שעוד נשארו שם אחרי כל הקטעים שסיפרתי לך, שמה, משם, נגיד מאחרי חאן ארנבה, מהכוחות שלנו כבר לא נשאר אף אחד להילחם. אני רוצה להגיד לך משהו. בהקשר למה שאתה אומר, אנחנו היינו בקבוצת פקודות, והודיעו לנו חד משמעית, הסורים בנסיגה, זאת הייתה הוראה, הסורים בנסיגה, אין לכם מה לחשוש, פורצים דרך האנרנבה, שטח פתוח לחלוטין. כל הגדוד שלי, כל הטנקים, הלכו במלחמה הזאת. אני אומר מה שאני אומר בלי לדעת מה שאתם אומרים. הטנק עבר את זה בשלום? לא, הטנק שלו לא, נשרף. גם נשרף, מה? נשרף. אז תספר. היה טנק או שניים, אני קודם אגיד את הסוף, מכל הגדוד הגיעו איזה 2-3 טנקים לחאן ארנבה בסוף. ואני שומע את רפול, עוד פעם לא היו מדבר עם אורי אור, ושואל אותו, מה מצבך? אתה הגעת ליד? קבעו להם מקום שהם צריכים לתפוס עמדות בסוף היום. אז אורי אור אומר לו בהתחלה, אני עוד מעט מגיע, ובסוף הוא שואל אותו, ורפול שואל אותו, נו, מתי אתה מגיע, מתי זה? אז בסוף אורי אור מדווח לו שהוא הגיע. הוא אומר, הגעתי עם הכוח שלי לכאן, יעני עם החטיבה. אני לא יודע אם היו 5 טנקים בחטיבה באותו רגע, אבל אורי אור, גם מבחינת מתן הביטחון לצד השני, עשינו את המשימה. הניתוח הצליח, החולמת. אצלך, מה קרה בטנק? תשמע, יש לי... מה קרה עם הטנק אני יכול להגיד לך, זה טכני. היו הרבה נונטטים בצד ימין, מדרום. אנחנו נסענו ככה, אנחנו היינו המטווח ברווזים שלהם. אנחנו היינו עם הצד אליהם. אתה מבין? אנחנו נוסעים ככה, והם באים, יורים עלינו ככה, משיפולי הגבעות שהיו בצד ימין. ודפקו לנו המון טנקים שם. ואז זיהיתי, אני לא יודע אם זה קיבלתי הוראה או לא הוראה, שם כבר כל אחד נלחם בשביל להשמיד כמה שיותר. ופנינו, אני או כמה טנקים, ימינה לכיוון הגבעות, מסתערים על הנ"מ. ותוך כדי... נ"ט, טעות, סליחה, ברור. מסתערים על... הכל שאמרתי נ"מ זה נ"ט. ואז מסתערים לכיוון הנ"טים, וכמה דפקנו, אבל הם היו שם,
צבא של צרעות, היו בלי סוף, הם קטנים, הם ניידים, ירו כל הזמן ופוגעים בלי סוף. אז אנחנו פוגעים, עד שאחד פגע בי, למעשה שניים פגעו בי. אז אחד פגע איפשהו בצריח והחליק, ולמזלי לא נפגעתי, כי אני מפקד עם הראש בחוץ, אבל גם כל המלחמה דאגתי מהאף, את העיניים להחזיק בחוץ, לא כמו בצילומים חצי גוף בחוץ. ואז הפגז הזה החליק על הצריח, ופגז אחר קיבלנו בחיבור בין הצריח לטובה. שיתק את התותח ושיתק את הצריח. התותח לא היה לו הגבהן, בקיצור, ולא היה צידוד. הטנק נתקע, נהיה גוש אחד, צריח, טובה ותותח. אז זהו, ברגע זה נגמרה המלחמה שלי. אז אספתי שם כל מיני, לא אגיד, פצועים, אדם אחד שהיה בהלם, שהייתי צריך, היה פעם חייל שלי, היה קצין, הייתי צריך, הוא התחיל לרוץ לכיוון, שעת נעילה, התחיל לרוץ לכיוון הסורים. אני רדפתי אחריו, תפסתי אותו, משכתי אותו בכוח לטנק, הכנסנו אותו לתוך הטנק, קשרנו, הטנק שלו נשרף והצוות שלו נשרף כולו, הוא עף מהטנק החוצה. קשרתי אותו עם סרט פעולה של 03, הושבתי אותו בטען למטה, לקחתי את הצוות שלי, לקחתי עוד טרמפיסטים עזובים מטנקים פצועים לא פצועים, ונהפכנו למין כזה טנק מנהלה, מפקדה, חזרנו לכיוון ראש פינה. לכיוון, כן, לא ראש פינה. נסענו בדרך, עצרנו, היה בדרך איפשהו תאגד, איזשהו תחנת איסוף גדודית, תחנת חיל רפואה, הורדתי שם את כל מי שצריך, השארתי את הטנק, 4 אנשי הצוות שלי, כולם חיים, עלינו, כמו מאיר זמיר אמר, עלינו על, תפסנו טרמפ איזה מסעית, והגענו בסוף היום לראש פינה. ומשם לפילון, לבסיס. אחר כך יש לי את הסיפור של ההלם קרב, אבל אני לא יודע אם זה שייך. לא, תספר על הקטע שאמרת, עם פטרי שיש לה סיפור, שהוא שומר עליך מאחורה. זה מה שסיפרתי קודם. לא היה לך עוד סיפורים. לא, שהוא שמר מאחורה, ושהסורים עשו את ההתקפה מול, את האיגוף מאיתנו, כולם היו עם התותחים קדימה, הוא היה עם התותח אחורה. בוא נמשיך. אתה מגיע לפילון. לפני פילון, אני רוצה להגיד לך, שעל ציר אמריקה היו כאלה מראות זוועה שאני החלטתי לדבר על זה, אבל יש דברים שאני יודע אותם, אני רואה אותם, הם ברורים לי בראש, ועד רגע זה, וגם עכשיו, אני לא מסוגל לדבר עליהם. עד עכשיו. עד כדי כך נורא. יותר טוב שלא לחשוב שיש אפשרויות כאלה. אני אדבר על הפחות גרוע, שעם כל היו שם 2 דברים בדרך. ברגע שהטנק שלי נפגע וחזרתי, הגיע איזשהו גדוד. כן, אני אותו דבר קודם, מצוין. הגיע איזשהו גדוד, אני חושב, היו עוד שרמנים, נכון? כן. הגיע גדוד של שרמנים. 4. והיה שם, והם זזו, נסעו אחרינו בציר אמריקה, כשאני כבר התפניתי. ועליתי איכשהו, אני לא יודע, אתה יודע, מלחמה. קפצתי על הטנק שלו, ואני רואה שרמנים, מה זה? זה עגלות. מה אתה רק מטרה נוספת, אתה לא תתרום פה כלום, ככה לפי הבנתי. ואמרתי לו, ותפסתי, עליתי על הטנק של המח"ט, אני מניח, היה אלוף משנה. וצעקתי לו, הורדתי ממנו בכוח, פיזית, עליתי, טיפסתי על הטנק. הורדתי ממנו את הקסדה, ושחררתי אותו מהאוזניות.
וצעקתי לו באוזניים שלא יתקדם לפה, שהם נסו ממש בתנועה מנהלתית, כאילו חוברים למישהו. איך אמרת? אין שם אף אחד. ואני, יש לי את המראות משם שאני עד עכשיו לא יכול לדבר עליהם. ואני צועק לו באוזן, אני אומר לו, אל תיסע, תעצור את הכוח. אתם נכנסים פה למטווח, יחסלו את כולכם. טוב, אני הבנתי, הוא רק חיפש, הצליח, אוקיי, בסדר, כן, לא באלימות. הצליח לנופף אותי מהטנק, אוקיי, בסדר, שמעתי, נפעל, חזר לזה, בטח אמר לעצמו, נפטרנו מהמשוגע הזה, בטח קיבל איזשהו זעזוע, לא יודע מה קרה איתם אחר כך. ועדיין שם חשוב להגיד, הדבר שאותי זה טנקים ברחו, באמצע ההתקפה היו כל כך מעט טנקים, בעילה של פינוי פצועים. מה עוזר שאתה מפנה פצוע אחד שאתה גורם ל100 הרוגים אחרים? לקחו, שמו פצועים על התמסורות, כי לא יכלו לגמרי לברוח. וגם ראיתי טנקים, ואפילו יש לי כמה שמות שאני הכרתי, אבל גם זה חלק מהזיכרונות שלי, רק שלי, וטנקים הסתובבו וברחו באמצע ציר אמריקה וברחו לאחור. אחר כך דיברתי עם חבר טוב שלי, יוסי אנג'ל קוראים לו. היינו סטודנטים, גרנו באותה דירה, 3 בדירה. גם היה קצין שריון, והוא היה בחלק השני של 179, והוא היה באלה שעלו איתנו, אחרינו, על ציר אמריקה, ודיברנו על זה עוד פעם בעקבות שעת נעילה, עכשיו, לפני חודש. הוא גר בחיפה. גם הוא נפצע שם, הוא איבד עין, ואח שלו היה צוער קצין שריון, נהרג במלחמה. אין, זאת אומרת, משם גיא הרגע, אין לי מילה אחרת. אבל גם נוהל לא בחוכמה, מאוד לא בחוכמה. ואז דיברתי איתו על זה, ואז פתאום, ככה בתחילו אורחים, אמרתי, תגיד לי, אני ראיתי טנקים בורחים. הוא אומר, מה זה? הוא אומר, המון ברחו, יותר ברחו מה שהתקדמו קדימה. בציר אמריקה, חשוב מאוד. ואז התחלנו וגם מצאנו משותפים שראינו, מכירים שעשו U-turn. באמצע התקפה, תוך כדי התקפה אחורה פנה. ואז המשכתי עם הטנק שלי וראש פינה. תשאל את השאלות שלך. הגעת לפילון, איך המשכת? דבר ראשון, שמענו, היה לי רדיו טרנזיסטור, גם במלחמה כזה, שראשית כל, נתחיל בזה, הגעתי לראש פינה, ויש שם קיוסק, יש שם בניין שחור, קיוסק בבניין בזלת כזה, שחורה. אני ניגש לקיוסק, רוצים לקנות משהו. פתאום, מהמלחמה אתה שם? חצי שעה. זה לא אמיתי, אתה מבין? בסיני נלחמת, אז לקח לאוכל 3 ימים להגיע אליך. אבל פה אתה נלחם על הבית, בבית. ממש אתה בבית. ואז היו כל החיילים, כל הדרגים, כל הפקידים, לא יודע מה, כל העיתונאים למיניהם כמובן, שכל היום. ואני באתי ורציתי מצופה או איזה בקבוק קולה. אז הוא אומר, זהו, נגמר היום וסוגר לי את התריס. בכיתי. ועוד בתמימות אמרתי לו, אבל יש לי כסף, אני אשלם לך, אני לא מחפש צדקה. חשבתי ואז שמעתי בטרנזיסטור שטבריה מעניקה לחיילים לילה שינה חינם בכל בתי המלון, אין נפתחו לחיילים. אז לנהג, קראו לו עמוס נדמה לי,
תבין שאת הנהג שלי הכרתי רק אחרי יומיים מלחמה. באנו, נכנסנו, הצוות שלך הוא למטה בטובה, אתה בצריח, אותם אתה עוד רואה את השניים, את התותחן והטען. והוא היה לו איזה אוטו, לארק, אני זוכר את האוטו, לארק, היה אוטו לארק. וסטודי בייקר לארק. והוא הכנע את האוטו שלו בפילון, הגענו לפילון, ונסענו לטבריה לבית מלון. ואני והטען שלי ישנו במיטה זוגית אחת, והוא והתותחן במיטה זוגית שנייה, ולפני 5 שעות הייתי בגיא ההריגה. זה, לחיילים אסור לעשות את זה. זה סודק את כל המערכות. שאתה רואה שיש, בכלל לא הבנתי שיש חיים כאלה. כשאני נלחמתי שם, הייתי בטוח שכבר הבית שלי בבאר שבע מופצץ. לא בחיפה. אבל זה נעשה בשלב מאוחר יותר עם הנופשונים שהיו באזור שלנו, שאני למשל רציתי לראיין את שמעון שוורץ, שאני על בית הערכה בכפר בלום, והוא סיפק את כל הבית הערכה, היה מיועד לאותם נופשונים שהגיעו ל-24 שעות. הוא לא רצה להתראיין, חבל. אז בקיצור, אנחנו ממש, ואז חזרתי לבסיס, לפילון. בדיעבד אני יודע שהייתי בהלם קרב. וההלם, בוא נגיד, יש 2 סוגי הלם קרב. אז עוד גם לא היה מפותח הנושא של ההלם קרב. אז לפני זה היו רק גיבורי מלחמת 6 הימים, שעשינו מסדר טנקים בכיכר המדינה בתל אביב, ורק, הייתי אומר, כמעט ביקשו מאיתנו חתימות. ובמלחמת יום כיפור פתאום, בדיעבד מתברר לי שהייתי בהלם קרב, אבל ההלם, יש כאלה, כמו הקצין הזה שתפסתי אותו, וכמו שראיתי אחד רץ שם מהטנק שלו בלי יד, עם כזה שפריץ של דם מפה. ואני אגיד לך עוד משהו לגבי המלחמה. שראיתי את זה בלי היד, הוא היה הבן אדם שהכי קינאתי בו בעולם. אני מקווה שהוא חי, אני לא יודע. כי אמרתי, הוא את המלחמה גמר והוא פצוע, זה בסדר. איך אני אחזור? אני אסתובב, כמו ששם, אני לא מסוגל להסתובב. זה נגד... אצלי זה לא עבד על להסתובב אחורה. כל עוד אתה יכול, תילחם. כל עוד הטנק עובד, סע קדימה. הטנק לא עובד, גמרנו. הנשק שהיה לי זה היה עוזי או אקדח, אני יודע. חזרת לפילון. חזרתי לפילון. הרגשת שמשהו לא בסדר איתך? אז זה התחיל ככה שהיה שם, שבאפסנאות, היה חדר של רשתות הסוואה, ונכנסתי שם לחדר כזה של רשתות הסוואה ונשקפתי שם. שכבתי שם, יומיים שכבתי, בלי לאכול, בלי לשתות, פשוט שכבתי. אתה זוכר את זה? כן, אבל לא היה אכפת לי, שכבתי שם. כאילו לא הסתכלתי על עצמי בתור מקרה. ככה הרגיש לי. חדר חשוך בירכתיים של האפסנאות, והגיע לשם התנדב חבר, עוד אחד מששת הימים שהיה קצין, שמואל אורן, שסיים בדיוק, הוא היה באמצע, בסוף לימודי רפואה, לכן הוא לא גויס. בששת הימים, דרך אגב, מצאתי היום פה גם את העיתון, הוא קיבל את אות הגבורה. בחור ללא חת. הוא היה אחר כך למד רפואה, היה מנהל מחלקה פנימית באשקלון. בכל אופן הוא בא אליי, ואנחנו חברים טובים. מרוב שהיינו חברים בצבא, גם ההורים שלנו נהיו חברים בתקופת ששת הימים. אז. ואנחנו, הם אשקלון ואנחנו חיפה, אתה מבין? גישרו על המרחק הזה. והוא רואה אותי ככה, עכשיו, והוא אומר, פרלה, משהו לא בסדר. הוא אומר, דברן כמוך, יומיים לא מדבר, זה מחלה קשה. ואז אמר, בוא ניגש פה, היה שם רופא צבאי. אז הוא אומר, בוא ניגש לרופא. טוב, נו.
ניגשנו לרופא, ההבחנה שלהם הייתה חד משמעית, למחלקת הלומי קרב ברמב"ם. עכשיו, כמו שאמרתי, הלומי קרב, לא אמרתי בעצם, אבל אתה יכול... הלומי קרב, אצלי זה בא מניתוח האירועים, מהלראות, מהשטויות שנעשו, מהזוועות שראיתי, אבל יותר מהזוועות, מההתנהלות שהביאה לזה, בין השעננות לקראת המלחמה, בין השעננות עוד בתוך המלחמה, שמעתי, בתוך הקבוצות פקודות של אורי אור, כמו שבששת הימים דיברו, נדפוק אותם, נזיין אותם, זה וככה. אני לא האמנתי, אני אומר, איפה אתם חיים כאילו? מה זה האופוריה הזאת? אז היו אנשים שנפגעו כתוצאה, בהלם קיבלו כתוצאה מפגיעת פגז, מאירוע טראומטי מקומי, ואצלי זה היה הלם שבא אחרי המלחמה, אחרי שנשכבתי שם, של איסוף וניתוח הנתונים של מה שעבר עליי בימים האחרונים. ואז היה ביתן 7 ברמב"ם, יש שם ביתנים 5-7, שזה מחלקה הפסיכיאטרית, אז לקחו את ביתן 7, ניקו אותו ועשו אותו ביתן יהודי להלומי קרב. ושם הייתי איזה תקופה של שבוע ימים, ועזבתי את זה. וגמרתי כאילו את הטיפול, אחר כך נופש צבאי, ריפוי בעיסוק, בלה בלה. אבל היית בתהליך שיקום. על התהליך שיקום יש לי להגיד משהו מעניין. כן, הייתי בתהליך שיקום. יש כל שיקום לא נכון, כי הגיעו גם רופאים מתנדבים, הגיע איזה רופא, אחד ישראלי, אחד היה מארצות הברית הגיע, והוא כל הזמן הרופא בא ומנסה, תספר לי מה ראית, אז הוא יורה עליך, אז אתה יורה עליו. ואני פתאום רואה, הוא רוצה לקבל את מהלך הקרב. אני מעניין את הסבתא שלו. הוא היה כל כך מרותק, אתה מבין שבין זה ושיקום, זה הכניס בי רק עוד פוביות חדשות כל השיקום, ועוד טראומות ועוד סיוטים. כי הוא רצה בשיטה האמריקאית שאני חושב שאני אדבר את זה החוצה. לך כבנימט, עזבתי אותו. אבל אז אחרי זה תקופה חזרתי הביתה, יום אחרי זה רבקה ילדה את הבן השני שלנו בבית חולים בבאר שבע. היא שכבה יחד עם כל הפצועים, אפרופו לידה והחדרים ויש תנאים ואין תנאים. היא ילדה בבית חולים, שכבה באותה מחלקה, באותה פרוזדור, לא באותו חדר, אבל באותו פרוזדור עם חיילים פצועים. ילדה בבוקר, בצהריים שחררו אותה הביתה. אז זה אפרופו, אני הייתי איתה. ואז נולד הבן השני שלי, אורי. ואז התחלתי, so called חזרתי לחיים חדשים. כלומר, התחילה שגרה, התחילה שנת הלימודים, פחות או יותר באוניברסיטה, אני התחלתי עם התואר השני. הלימודים לא למדתי בכלל, לא הייתי מסוגל. אבל לתרגל, הייתי מתרגל של סטודנטים להנדסה. אז את העבודה בתור מתרגל עשיתי, את העבודה צריך לעשות, ולא הייתי בסדר. לא הייתי בסדר. ואז באתי לאיזו ועדה רפואית כדי לקבוע לי, אחרי שהייתי ברמב"ם, לקבוע לי פרופיל רפואי, ואז ראו אותי ואמרו, זה לא רק פרופיל רפואי, אתה צריך טיפול. אז הלכתי לקבל טיפול, זאת אומרת, סליחה, ואז נתנו לי כתובת. פסיכיאטר אזורי, מחוזי שמה, של באר שבע, שבמילואים הוא עובד עבור הצבא, דוקטור הלמוש. הוא גר שמה בווילות בבאר שבע, לא רחוק ממני. אז הייתה לי איתו פגישה, התחיל בנובמבר מתישהו כנראה, פעם בשבוע, פעם בשבועיים, וישבתי ודיברתי. הוא היה איש מקצוע, הוא הבין לעומק, לא יודע מה הוא עשה, אבל זה הוריד אצלי את המפלס של ההלם, נקרא לזה. לא, עוד לא הוציא. ואז בסוף הייתי אצלו ככה חצי שנה, או
בערך, הגענו לחודש יוני, ואמרתי לו, שמע, בעקבות המלחמה היו לנו 2 ילדים קטנים. לקחנו, עשינו פעם ראשונה טיול לחוץ לארץ, לאירופה, רבקה ואני. אני תפקדתי, או לא, גרוע מאוד. סיוטים, חוסר שינה, עצבני, מלנכולי, לא יכול להתרכז. גם חי באמצע, על פניו חי כמו שצריך. עד שהיום אתה שומע נורמטיבי לגמרי, עד שאתה שומע שרצח מישהו. אז הייתי נורמטיבי so called לחלוטין, אבל לא הייתי, אבל ככה, אבל הפגישות עם הפסיכיאטר עזרו לי, ואז אמרתי לו, תשמע, אני עכשיו נצטרך להפסיק בפגישות, כי אני נוסע עם אשתי חודש וחצי לאירופה. גם צעד דרסטי, 2 ילדים קטנים, אחד בן שנה, אחד בן שנתיים. אחד אצל סבתא בכפר בלום, אחד אצל סבתא בחיפה, ונוסעים. אז הוא אומר לי, לא צריך לעשות הפסקה, מבחינתי הוא אומר, סיימנו את הטיפול. והוא אומר לי, והפגישה הבאה תהיה הפגישה האחרונה בינינו. אמרתי לו, הוא אומר, אבל עכשיו רק תדע מה מצבך. הוא אומר, אני הפסיכיאטר המחוזי של משרד הבריאות או משהו, אבל אני גם ראש, מבחינת התפקיד במילואים, ראש הוועדה הרפואית לקביעת פרופיל רפואי נפשי. אז הוא אומר לי, תראה, לפי מצבך מגיע לך, לא, הוא אומר, לא ננסה את זה, בעדינות הוא אומר, 20% נכות. תבוא אליי בשבוע הבא לפגישה, והוא אומר, אני משאיר את זה לך. מה שאתה תגיד לי שאתה רוצה, אתה תקבל. תבוא בשבוע הבא ותגיד לי. ותקבל. באתי בשבוע הבא, אמרתי לו, לא רוצה כלום. הוא אומר, ידעתי שתגיד את זה. ומה היה החשיבה מאחור? את מצבי ידעתי. וכל דבר הייתי מתעצבן על ילד, זה בגלל המלחמה. לא מצליח במבחן, זה בגלל המלחמה. כל דבר זרקתי על המלחמה. אמרתי, בן אדם, קח את עצמך בידיים, וכל מה שאתה מצליח או נכשל זה אתה. אין מלחמה. אם יש לך 0% נכות, אתה תמשיך להשליך את זה על המלחמה. ואחוזי נכות היה נוח. זה היה רכב, זה היה לקבל משכנתה. היינו זוג צעיר בגרוש על התחת עם 2 ילדים בדירת 40 מטר מרובע. בבאר שבע. זכויות, פנסיה חודשית קבועה. היינו ממש, מבחינה כלכלית, בשבילנו ה-20% הזה, זה היה הצלה כלכלית. אז מבחינתי זה היה או הצלה כלכלית או נפשית. מחקתי את זה, היו לי קשיים אחר כך, אבל מאז אני חי בסדר. אני אופטימי ומתבדח וטוב לי. אתה חי עם זה. ואני, כן, ויש לי חיים מלאים. לא, ואני גם לא סוחב. עכשיו, יש כמה דברים שאמרתי שאני לא יכול להגיד, כי אי אפשר להגיד, אצלי כבר איבדתי אותם, כי זה לא טוב להגיד את זה. לא, חשוב שתגיד יצאת. לא, בפירוש, לא, כי אני אומר שאני לא מספר הכל, כי עדיין היום זה יכול לעשות רע מאוד להרבה אנשים. שלהבינו את הקריירה האישית שלך, שהיית מאחרי זה? כן, זה חלק. זה חלק מהסיפור? למה לא? תשמע. אז סיימתי תואר שני בהנדסת מכונות, עברנו אחר כך לגור בחיפה, עבדתי קצת בתעשייה, עבדתי בוולקן יציקה, עבדתי בסולטם, בעיבוד שבבי, מנהל מחלקת ביקורת איכות של תחמושת. והתחמושת של העיבוד שבבי, לא האלמנט של החומרי נפץ, ושל מרגמות, יותר נכון. ואחרי זה עברתי לחברת, חיפשתי, הנה אתה רואה את הים, פתח לעולם הגדול. אז אמרתי, אני אעבור לחברת צים. אז עברתי לחברת צים, שם גם יש איזשהו סיפורצ'יק, אבל לא משנה. התחלתי לעבוד בחברת צים, בתחום לא של הנדסת מכונות. חשבתי להיות בתור עבודה טכנית, במחלקת הטכנית של האוניות. אז
דווקא התקבלתי בתור מהנדס תעשייה וניהול, ועבדתי בתפקידים של לוגיסטיקה, פרויקטים, ניהול קונטיינרים, באופן מסחרי. אחר כך שלחו אותי מטעם צים ל5-6 שנים באירופה. הייתי עם המשפחה 3 שנים באיטליה, ועוד 2.5 באיטליה טריאסטה, וגרמניה במינכן, באותה שליחות קראו לזה, באותה השמה. ואחרי זה חזרתי מאירופה לארץ עם המשפחה. הילדים הגדולים היו בדיוק לפני גיל גיוס, התגייסו שניהם, 3 בנים יש לנו, מוצלחים. ואחרי שנה עזבתי את צים, ואז בגלל שהייתי באיטליה וגרמניה, ואני קשקשן דברן, אז אני גם למדתי מהר שפות, אני גם אוהב, אז למדתי די טוב, אפילו טוב מאוד, איטלקית וגרמנית, וחוץ מזה אני מדבר קצת צרפתית וספרדית, וקצת שפות סלאביות, אז כזה מין אירופאי כזה. אז עזבתי את צים והלכתי להיות מנהל שיווק של חברה שיצרה רובוטים לחיתוך, רובוטים 5 ממדים, לחיתוך וריתוך בלייזר. ואחרי שבועיים או חודש עבדתי שם, הם אמרו לנו, אין לנו מה לעשות איתך בארץ, אתה מהנדס מכונות, אתה איש שיווק, אתה מדבר שפות, אנחנו צריכים אותך בגרמניה. או שאתה הולך לגרמניה, או שאתה מפוטר. אז נסעתי לגרמניה לשנה. אמרתי בינתיים, המשפחה כבר הייתה בארץ, הילדים היו בצבא, ומין כזה נוסע חוזר. נסעתי, אמרתי לשנה, שנתיים, וזה בכל זאת מאוד ככה הלהיב אותי, גם למכור וגם טכנולוגיה. ונסעתי לשנה, שנתיים, וככה נשארתי כמה עשרות שנים. בנסיעות, הלוך ושוב. ותוך זה בעיקר הייתי מייצג של חברות טכנולוגיות ישראליות באירופה. שעשו יותר טוב, פחות טוב. אחר כך המצאתי את הפטנט שלי, שזה השסתום להפעלת ברז בפדל. והנה יצאנו לפנסיה, עברנו לדירה מול הים, וככה אני אצעד עם אשתי לעבר הזריחה השוקעת. אני אגיד לך למה אני הצגתי את זה, למה העליתי את העניין של זה, זה להראות איך מהלם קרב יצא לחיים עצמאיים, לקריירה, לכל מה שאתה רוצה, התפתחות אדירה. ובין היתר, מה שחשוב שהצגנו לך מההתחלה, זה שאני חושב שהרעיון הזה שחרר אותך ונתן לך להיות הפה והדובר לאותן משפחות שאיבדו את יקיריהם. היחידה... שלפחות עכשיו הם ידעו, כי זה התפרסם ליוטיוב כל הנושא הזה. אני יודע, לא מה שחשוב, אתה מבין, וכשכתבו את ספרי היחידות, אז אורי אור, כמה שדיברתי עליו טוב, לא היינו אצלו. לא נתן לנו פרק אזכור, כי אנחנו היינו נספחים שלו. חטיבה 179 שכתבה את ספר החטיבה או את כל הדברים, לא היינו שם. כי אנחנו היינו כוח משני שהוצב, סופח לטובת חטיבה 188. חטיבה 188, אנחנו מסופחים אליה, אנחנו לא, ובכל מקום אנחנו מסופחים, אנחנו לא מסופחים בתור הדרגים או עזרה עורפית. אנחנו מסופחים בתור, אתה יודע מה, נקרא לזה מאוד פשוט, בתור בשר תותחים. בתור הראשונים ביותר אצל כולם כל הזמן, ומרוב שהיינו בשר תותחים, ומרוב שכולם נהרגו, ובלייר שאמרתי, הסמ"פ שלי הוא נהרג לקראת חאן ארנבה, קודם שמרנו. אז מרוב שכולם נהרגו שם, ויש שם שמות כמו סמוך יצחק, ויואב ברקאי, ובבצ'ני, ומשה בלייר, ואיז'ו רייבנבך, וברוך לנצ'נר, אז אנחנו לא היינו שם. וגם אחר כך שאמנון חזר מהשבי, עכשיו, אמנון מספר את סיפור המלחמה ומכירים אותו.
ואמנון היה באמת הראשון להיפגע והכי חמור להיפגע, הוא ועוזי-מור. אבל מבחינה ניהול המלחמה, הם אחרי שעה גמרו את המלחמה. הם מספרים את הקטע שלהם. ואנחנו באנו אלה, אז, ונגיד, והם אלה שמספרים את הסיפור. מי שמהיחידה הזאת נשאר אחר כך, לא מספר, לא סיפר עדיין, עד רגע זה, לא סיפר. ובשביל כל אלה שאין להם יותר פה, אז רק בגלל זה אני קשקשתי הרבה, אבל רק בעיקר זו הייתה התמצית, בגללה הסכמתי שתבוא הנה. כי אתה יודע שיונתן התקשר בפעם הראשונה ואשתי ענתה, הוא התחיל לשאול אותה על מלחמת יום כיפור, צעקתי עליה את כל הבית שאני לא רוצה לדבר על המלחמה, ושתוריד אותו מהקו. הוא רצה לדבר איתי ולא הסכמתי לדבר איתו. תספר אחרי זה מה קרה. ומה קרה אחרי זה, אחרי 5 שעה? התקשרתי שוב, כי זה יונתן, נו מה, אני לא היה לי נגד יונתן, אבל אני אומר, לא רוצה לדבר על המלחמה הזאת. אבל דיברת איתי עוד 45 דקות, סיפרת לי את המלחמה. נכון, כן, כי זה יחס אמביוולנטי. אני רוצה להתחיל לסגור. סגור מבחינתי. קודם כל, יש לנו שליחות לספר את הסיפור. וכל עוד נוכל, אני לפחות ויונתן, נלך לראיין אנשים. חשוב מאוד. כן. והרעיון שלך היה בלתי רגיל. באמת זווית ראייה מאוד מיוחדת, ושבאמת לא מופיעה בספרים. אז המון תודה.